Adolf Eichmann, most elusive of the major Nazi war criminals, will be tried in what some people call the trial of the century. אתה מודה שאתה שותף לרצח של מיליונים יהודים. Da blieb mir ja nichts anderes übrig, da musste ich gehorchen, was befohlen war. אני פותח את הישיבה ה-110 של המשפט.
אנחנו נשמע את נאום הסיכום של היועץ המשפטי. לפני כן אני נותן החלטה, מספר 100, אני מחליט שנאומי הסיכום של באי כוח הצדדים יירשמו בידי קצרנים לפי האמור בהחלטתי על רישום הפרוטוקול מיום י"ג בניסן תשכ"א 30 ביוני 61. כן, בבקשה אדוני היועץ המשפטי. ברשות בית המשפט. במשפט זה נגולה לנגד עינינו תמונת משטר אשר איים בדורנו לשים קץ לחירות אדם ולחיי עמים. במיוחד ריחפו כאן בחללו של אולם זה צילליהם של אדולף היטלר וחבר מרעיו, אלו דמויות הזוועה שהאנושות תזכור אותם לנצח כהתגלמות רשע עד מעמקי תהום. אדולף אייכמן, הנאשם בפניכם, כמנהיגו פעל וכמוהו דיבר. שפת חלקות רצופה כזב בעת חולשה, ואגרוף רשע משמיד בעת תחושת כוח. העמדת פנים ומחווה כלפי חוץ הבאים לכסות על איבת שאול ועל חמת רצח בלב פנימה. במשך כחודשיים ימים עלו לדוכן הזה כאן וירדו ממנו העדים, שרידי השואה הגדולה. איש איש מהם סיפר על אותו הקטע מן האסון הגדול שנתבקש להשמיע באוזניכם, עד שנצטרפה התמונה והייתה לבלהה גדולה. זועזענו למשמע הרצח, ההתעללויות, העינויים והזוועות, שאלמלא יצא תיאורם מפורש מפי אנשים חיים, אי אפשר היה להאמין כלל שידי אדם עוללו כזאת. שמענו על מעשי אכזריות ותאווה להרע, להשפיל ולדכא רוח וגוף, שטרם נודעו דוגמתם בדברי ימי אנוש. נחרדנו כשצפה מולנו פלנטת האפר אושוויץ, שהנאצים הכניסוה למסלול בשמי אירופה, אשר מאדמתה פרץ דם יהודי כמתוך מזרקה. הועלו לפנינו דמויות רבנים ומשרתים בקודש, שנצטוו להתעטף בטלית ותפילין, ולאחר מכן הועלו באש לכל לאגם של מעניהם. ואחר כך הזדעזע הלב לשמוע על עינויי המחנות, המלקות, הביזויים, ההשפלה, ונוכחנו לאיזה עמקי רשע יכול להגיע אדם כלפי אדם. שמענו על עכברים שהוכנסו במכנסיהם של אסירי חלמנו, והם נצטוו לעמוד ללא נוע.
על שעשוע הצנחנים של פיקוד המחנה שציווה על יהודים לטפס לגגות ולקפוץ מהם, ומי שלא הצליח לקפוץ כהלכה נורא. על כלבים שמענו ששוסו בבני אדם לפי הפקודה אדם תפוס את הכלב. על תליות של נערים כשתזמורת מחנה מנגנת שירי לכת עליזים. על עוללים ויונקים שהושלכו חיים למדורות אש לאחר שאימותיהם חיפו עליהם בגופם והצילו ממיטת חנק ותאי גז. דומה כי אם ינסה אדם להמציא סיוט, לא יעלה בידו לתאר אף מקצת שבמקצת מן המוראות והזוועות והאימים שסופרו, תוארו והוצגו כאן. את כל אלה שמע גם היושב בתא הזכוכית. ראינו אותו נועץ מבטו ניחכו וקולט הדברים. ראינו אותו עוקב אחרי התיאורים ומסתכל בסרטים שהמחישו את כל 7 מדורי הגיהנום. ואחר כך הגיעה גם שעתו להעיד. אפשר היה לצפות כי לפחות כיום, 16 שנה לאחר שנתרסקו איבריה של ההידרה הנאצית, יגיד מילה אחת של חרטה, יביע ביטוי אחד של חזרה בתשובה. במקום זאת החלה עדותו בדיבור הנאצי הנודע על המלחמה אשר נכפתה על גרמניה, ועד לידי כך הגיע שאמר כי גם המלחמה נגד היהדות נכפתה בעצם על העם הגרמני. בחרטה אין הוא מאמין, כך הכריז. זה עניין לילדים, שהרי את המתים אין להקים עוד לתחייה. ובמה מאמין הוא? בכך שהנדר אשר נדר והשבועה שנשבע להיטלר יש בהם כדי לפטור אותו מאחריות למעשיו, ויש בהם כשלעצמם צידוק מלא לכל אשר עשה. זאת ראינו במשך השבועות בהם ניצב על דוכן העדים. ולאחר מכן ראינו אותו בהתפתלותו בין הדוקומנטים, בהכחישו במצח נחושה אמיתותן של עובדות הזועקות מכל עדות ומכל ראיה, בחיפושו אחרי תירוצים שכל אחד מהם מכוון להסתיר ולהבליע את חלקו הוא באוקיינוס הדמים שנשפך. לשם כך מוכן הוא להכחיש דברי עצמו, לחזור בו מהודעתו, לטעון כי מסמכים מזויפים הם, כי העדים ואפילו עדיו שלו טועים ומשקרים, כי הרישומים כוזבים וכי ביטויים בתעודות רשמיות אינם כשורה. זה מה שיש לו לומר מול מה שהוא מכנה אחד הפשעים האיומים ביותר בדברי ימי אנוש. מחיצת
נייר ושקרים שניסה להקים בשקידה ובקפדנות כדי להתנער מאחריות, בכדי לא לראות, לא לחוש ולא לשמוע, היא המאפיינת את דמותו של הנאצי. ואין מנוס מן השאלה הניצבת בבית משפט זה למן היום הראשון: מאיזה חומר קורצו הללו? אשר זה היה פועלם, ואלה היו מעשיהם, וזו הייתה המציאות שיצרו, וכך הם מגינים על עצמם כשמגיע יומם ליתן את הדין. הסנגור דיבר על שני העולמות העומדים זה מול זה, עמקי הסבל ורום הגבהים. עולם הקיסרים, אמר, אינו יודע דמה. נכון. דמה יודע רק מי שלב אנוש בקרבו. רק הוא מסוגל להזדעזע מסבל הזולת. מי שליבו לב אבן אינו מזדעזע, אינו נחרד, גם כשעוברת לנגד עיניו במשך כחודשיים תהלוכת אימים של המעשים שעשה. אך מסוגל הוא, כשעומד הוא לדין, למאבק פתלתול רצוף דברי כזב והתחמקויות. שהרי המנהיג בעצמו הכריז כי יש לחזור על שקר פעמים כה רבות עד שגם אחרים יתחילו להאמין כדבר אמת. אכן שני עולמות עומדים כאן זה מול זה. אולם עולמו של הרודן אינו ברום גבהים כי אם בשנאת השפטות, ועולמו של הקורבן הוא שהביא לכל באי עולם את הבשורה של מעמד הר סיני ואת הציווי העליון לא תרצח. כך עמד ישראל מאז בפני נושאי השנאה, הנקם והיוהרה. כך עמדו האבות, כך יעמדו הבנים. ויאמר הפלישתי אל דוד, לך אליי, ואתנה את בשרך לעוף השמיים ולבהמת השדה. ויאמר דוד אל הפלישתי, אתה בא אליי בחרב ובחנית ובכידון, ואנוכי בא אליך בשם אדוני צבאות אלוהי מערכות ישראל אשר חרפת. אלה העולמות, כבוד השופטים, וזה המעמד. דוקטור גריבר, מחסידי אומות העולם, הביא לנו את ההגדרה של הקלגס, הלנדסקנשט. זה המסיר מעליו כל מצפון שעה שהוא לובש מדיו. הנשאר מאותה עת אדיש לחלוטין לסבל של הזולת, גם זה שהוא בעצמו גורם.
הדוחה מעליו כל טענה, שאינו מוכן אף להאזין לבקשה להקל במעט את הייסורים. קר ונוקשה היה אדולף איישמן גם בפני בן עמו האציל. ודוקטור גריבר ראה לפניו ודברו עמו, כפי שאמר כאן, תהום פעורה של שטנה. פעם, בשעת רצון נדירה, כשעמד אותו איש עייף ויגע ורצוץ, ובפיו תחינה על נפש יהודי, הביע איישמן גם מעין רחש לב. ומה אמר אותה שעה? למה לך, דוקטור גריבר, כל הפעולה הזאת? היהודים לא יכירו לך טובה על כך. היכן הם, שופטיי ורבותיי, מעיינות התרעלה, אשר מהם שאבו הללו כוח לרמוס אדם כרמס, לרטש תינוק בידיים כסחבה בלויה, לעסוק במשך 5 שנים ומעלה בהשלכת מיליונים אל המוות. ומחריד להיווכח כי מי שעלה פעם על דרך זו אין לו עוד כנראה דרך חזרה לערכי אנוש, כי תורת הכזב ממיתה לב האדם והופכת אותו לגוש קרח ושיש הרובץ על דוקומנטים, צווים, הוראות ומנשרים. באלה מנסים להיאחז הנאשם ושכמותו כשיד החוק משיגה אותו. האמת והשקר אין להם כלל המשמעות המקובלת בפיהם של אלה. אמת היא מה שמשרת מטרתם. שקר הוא מה שעומד בדרכם. זו דרך הסלף של הנאצי מראשית ועד תום. אם יש צער בלב, הרי הוא על כך שהמלאכה המתועבת לא הושלמה. אם יש עגמת נפש, הרי היא על כך שהאמצעים שנבחרו לא היו יעילים דיים כדי השגת המשימה כולה. לאחר שחלחל ארס זה לנשמה, ולאחר שהתפרק הנתין מחובתו האנושית לשקול ערכי מוסר ולבחון דרכו על פי מבחני מצפון, הוכשר כבר הקרקע לתהליך ששמו הפתרון הסופי. כי אין עוד ריסון מוסרי, אין עוד בילום מפני מעשי פשע, כי אם להפך, באו ההתלהבות והתאווה לקיים את המזימה בנאמנות. המחנה שהעלה את היטלר לשלטון האמין בתורת השנאה כלפי כל מי שעומד בדרכו. לא הייתה זו היפנוזה המונית או תופעה פסיכוטית אחרת שהאדם נלכד בה ולא יכולת להשתחרר עוד. זה היה מעש רצוני מודע ומוכר. ומצד כנופיית הפושעים שעלו למלוך,
היה גם חישוב מדוקדק ברור. הגל העכור העלה לעמדות רבות מעלה ולמשרות אדירות כוח אנשים אשר ראו בנאציזם הזדמנות לקריירה, לשותפות בשלטון, למשכורות טובות, לתנאי חיים נוחים, והיו מוכנים לשם כך לתת יד לכל קנוניה נפשעת. שנאתם לא ידעה גבולות גיאוגרפיים, חברתיים או משפחתיים. הקנאה והקנאות היו בליבם. קנאה בנכסי אחרים, חמדה בטריטוריות זרות ורכוש לא להם. הקנאות לאמונתם הביאתם לשרוף בפומבי נכסי רוח ובבית פנימה לחטוף את הברית החדשה מידי האישה ולקרוע את הספר לגזרים. איך עלה וגאה גל שטנה זה של רשע ורצחנות? מדוע עזב אדולף איישמן את אוסטריה בה גדל וחונך ונמשך לגרמניה הנאצית? מה קסם לו, לאוסטרו-נאצי, במקסם השווא של התורה הזאת? מה הניע אותו להיכנס לשירותם של אלה ולבצע בעבורם את אחת המלאכות הבזויות והמחרידות שעשו? וכיצד מגיע בכלל ילוד אישה למה שהללו עשו? נראה כי רודן אכול שנאה כשמוצאו קרקע מוכן למנהיגותו בנפש עם, יוכל להוליכו לכל אשר יחפוץ ואפילו לשאול תחתיות. אף בעניין זה שמענו מדוקטור גריבר על השטניות הגוברת והולכת, על בני אדם הנכנסים עמוק יותר ויותר בחבלי העבדות, על הדרך שכל באיה לא ישובון. זה היה המשטר שיצר את רוכבי האופניים, אלה הדורכים ובועטים כלפי מטה ושכים ומשתחווים כלפי מעלה. דריכה ורמיסה של מי שנמצא תחתם, ומשמעת מתוך חדווה וששון ונקישה בעקבי מגפיים כלפי המפקד, תהיה פקודתו אשר תהיה. אך היה גם יותר מכך. התנערות מוחלטת מכללי מוסר, או ממה שהללו כינו המוסר הבורגני, לשם מילוי היעד העליון. למען זאת הכל הותר, שקר, המרמה, השוד והרצח. אך בעיני עצמם ובעיני חבריהם נשארו הללו אנשים הגונים ומועילים לחברה. לא זו בלבד שלא הציקו להם כל ייסורי מצפון, אלא עוד ראו עצמם כבני אלים, שיכולים הם ומסוגלים הם לבצע את כל צווי האימה הזאת. מי שליבו פתוח לקלוט דבר שנאה כזה, יימשך אליו ממרחקים.
מי שמוכן היה ללכת אחרי היטלר, ואין לשכוח כי הוא נבחר לראשונה על ידי כ-40% מבוחרי הרייכסטאג, נתן ידו אם בלב שלם ואם תוך היסוס למה שנעשה אחר כך בכל רחבי אירופה. אדולף אייכמן מסר הצהרה בישראל שראוי כי יינתן לו לתלות עצמו בפומבי אות ואזהרה לדורות הבאים. אולם רעיון כזה לא הטריד אותו כשעסק בענייני היהודים בגסטאפו, או כשכתב על פתרון הבעיה היהודית בשנת 41, או כשהכתיב לזאסן בשנת 1957 את תפארת גדולתו ומעלליו בימי המלחמה. אז לא היה נותן ביטוי למחשבה כזאת, כך אמר בפניכם. ברור על כן שההצהרה דבר שפתיים ריק חסר משמעות הוא. אייכמן לא היה מוכן מעולם להתייצב לדין על מעשיו ולשאת בעונש על אשר עולל, ולכן ברח, התחבא וחי בשם בדוי. מדי פעם הייתי חוזר לסורי, אמר לנו, כשהצגנו לו את כתב יד זאסן. ובהזדמנות כזו גם השמעתי את הסיסמאות הלאומניות בארגנטינה. חוזר לסורו למה? הווי אומר 12 שנה לאחר המפלה, באין עליו עוד מורן נדר או מנהיג או פקודות ומשטר, חזר להאמין בתורת הרצחנות ובתורת הגזע. וכשהותרו חרצובות לשונו, הביע צערו על כך שהיהדות עוד נשארה בעולם. ועתה, משהגיעה השעה לדבר משפטים את אדולף אייכמן, אנסה לצרור אחת לאחת את הראיות המרכזיות מגידות הפשע ולקושרן אל תחילתו של משפט זה, אל כתב האישום ואל דברי הפתיחה. דברי הסיכום יחולקו לדברים שבעל פה, אשר יכללו את הטענות המרכזיות בדבר משמעותו המשפטית של הקשר לאשמות אשר הובאו נגד אייכמן, לחלק שבכתב שהוכן על ידי חבריי, ואשר ילך בעקבות נאום הפתיחה ויציין את המסמכים והראיות שהובאו להוכחת הדברים שנאמרו שם. נוסף לכך, נגיש לכם בכתב גם כמה רשימות נוספות של קישור דברי ראיה בפרקים השונים. חוששני כי יישארו עוד קטעי עדויות ומסמכים רבים שלא יוזכרו בדברי הסיכום, לא בכתב ולא בעל פה, וחזקה אמונתי כי בית המשפט ייתן דעתו אף עליהם. הנאשם אינו כופר בכך
כי אומנם הייתה השואה הגדולה, כי אומנם בוצע הפשע המחריד שאין דומה לו, כי נרצחו המיליונים, הורעבו, שועבדו, הועמדו בתנאי חיים בלתי אנושיים. כל זה אירע. איומים ונוראים הדברים, וכך הוא מודה. ואין אף שאלה בפיו, ואף לא השגה כלשהי על אחד מעדי השואה שתיארו מקצת מן האסון. כל מה שסופר על הגטאות, על ההתעללויות, על הרשע, הזדון, הרצח במחנות, שוד הרכוש, המתת תינוקות וילדים, כל אלה אין הוא מערער ואין הוא מסיק. אך הוא טוען כי אין הוא האחראי לכך, וידו לא הייתה במעל הזה. אחרים שפכו את הדם. היטלר, הימלר, היידריש, קלטנברונר, מילר, פול, הס. לא הוא. לא אדון מחדש בפרוטרוט בראיות שהבאנו להוכחת האסון הלאומי הנורא שאירע על היהדות, ולכל המוראות והזוועות של אותו גיהינום אשר ירד על אירופה, שבו אסור היה לקורבנות אפילו לבכות. זכורה לכם, שופטיי ורבותיי, השאלה שהציג הילד היהודי למראה הפרטיזנים בראשותו של אבא קובנר כשבאו לשחררו לאחר חודשים בהם התחבא בבונקר החשוך. אמא, שאל, מותר כבר לבכות? כי בתופת הנאצית, להבדיל מזו של דנטה, אסור היה להיאנח ואסור היה להזיל דם. לא אעביר אתכם מחדש, שופטיי ורבותיי, בגיא הצלמוות אשר תואר כאן על ידי עשרות העדים. שהרי ממילא זכורים וחרוטים הדברים, ולא ישכחו מלב מי ששמע. עליי לדון כעת בהיקף המזימה הנוראה, בקשר שנקשר להשמדת היהדות, במעמדו ובחלקו של אדולף איישמן באותה קנוניית פשע שהקיפה אלפים ורבבות, אשר נושאה היה האס-אס, ובמעשיו השונים בהם קידם, סייע, ארגן ויזם את ביצוע הפשע הזה. אדולף איישמן עמד בקנוניה לפי טענתו מוצנע בפינה לא כל כך חשובה, ומילא תפקיד טכני שני במעלה בהרכבת לוחות של הילוכי רכבות. לפי טענתנו עמד הוא במרכזו של בית המטבחיים הגדול, כשהוא ממונה על הביצוע המעשי של הפשעים המחרידים בכל הגזרות. המזימה להשמיד את היהדות לא בן לילה קמה ולא בן לילה הוגשמה. היא לבשה 3 צורות שונות.
תחילה הייתה הסיסמה נזרוק את היהודים מגרמניה. זו התפתחה לסיסמה נארוז אותם בפולין ונכינם לפתרון הסופי. בכל אופן נזרוק אותם מאירופה. ולבסוף עברה לגלגול האחרון. נזרוק אותם לתאי הגזים ולכבשני האש. בכל שלושת הגלגולים מילא אדולף איישמן תפקיד ביצועי ראשון במעלה, וידו הייתה בכל הפשעים הללו, המוגדרים בגיליון האישום כפשעים נגד העם היהודי, נגד האנושות ופשעי מלחמה. הגבול הקיצוני אליו העיזה גרמניה הנאצית להגיע בתקופה הטרום מלחמתית, שעה שפעולותיה נעשו לעיני העולם כולו, היה כפיית היהודים לעזוב את המדינה על ידי גירוש. ביטוי מובהק לכך נתן היידריש בישיבת המיניסטרים אותה ניהל גרינג ב-12 לנובמבר 38, כשאמר: בעיית היסוד היא שהיהודי יצא מגרמניה. כיצד נעשה הדבר בעת ההיא? זאת שמענו פה מפי העדים. כבר אז הופעלו אמצעי טרור, הפחדה, כפייה, מרמה והסוואה, שאפיינו את פעולות הנאצים כלפי היהודים עד לסוף המר. בסוף מרץ 38, בפגישה הראשונה עם נציגי היהודים בווינה, זה המקום שהוצג אחר כך על ידי היידריש כמופת לארגון הגירת הכפייה היהודית, השליט אדולף איישמן את השיטות הללו. העד פליישמן סיפר כיצד הודיע איישמן שהוא עתה המושל בכל חיי היהודים באוסטריה, שעליו לפתור את הבעיה היהודית בכל המהירות ובכל האמצעים, והפתרון טיהור וינה ואוסטריה כולם יהודים. ולכל הוראותיו והנחיותיו יש לציית כי הוא ידע להתגבר על כל מכשול ועל כל התנגדות באמצעים המתאימים. ובאותו מעמד סיפר לנציגים היהודים מוכי התדהמה את הבדותה כי הוא יליד שרונה, שומע עברית ויידיש, שהוסיפה נופך לאגדת האימים אשר הילכה אחר כך עליו בגטאות של מזרח אירופה. סיפרו לנו העדים מה היו הדרכים שהופעלו אז. ממחנה ריכוז דכאו החלו להגיע עד מהרה הודעות על פטירות יהודים. שחרורים מדכאו או מבוכנוולד יעשו רק אם יתחילו להגר 500 איש ליום. כך הודיע איישמן, בכך הודה בחקירתו במשטרה. ולמחרת ליל הבדולח נשא את נאומו באוזני הנציגים היהודיים שהובאו אליו לאחר שהוכו בידי האספסוף הווינאי ואנשי האס-אס. דחוסים, רועדים מקור וזבי דם,
כשאוכל לא בא אל פיהם כמעט במשך יממה, כך עמדו לפניו כמה מאות מטובי יהדות וינה. מי הגשמים שוטפים את קירות החדר הפרוץ, לתוכו נדחפו, ואיישמן השמיע בפניהם את נאומו מלא החימה שתואר על ידי פליישמן. מידת היעלמם של היהודים מווינה אינה משביעה רצון, עוד אמר. צריך לעבור לאמצעים אחרים, ואני אדע מעתה מה עליי לעשות. וכשאיום זה באוזניהם, שולחו היהודים מעל פניו, ונצטוו לחתום על כתב, כי אם יגלו דבר מכל מה שאירע להם, יומתו. דוח לבנהרץ, עליו נשאל הנאשם בחקירתו במשטרה, מכיל תיאורים מפורטים על ימי הדמים בווינה, על החרמות הרכוש, על הייאוש והאימים שהשתררו במשכנות היהודים. והיידריש אמר על כך בישיבת המיניסטרים ב-12 לנובמבר 38. הקמנו בווינה מרכז הגירה יהודי, אשר בכוחו הצלחנו להוציא מאוסטריה 50,000 יהודים. ההצלחה הגדולה הזאת גרמה לרבי המלוכה הנאצית להעתיק את שיטת איישמן מווינה לכל הרייך. העד לינדנשטראוס העיד כי בסוף ינואר או תחילת פברואר 39 נצטוו נציגי יהדות גרמניה לנסוע לווינה לפי פקודת איישמן. על אותה נסיעה העידו גם בנו כהן ודוקטור מאיר. כשציווה איישמן לנציגים של יהדות גרמניה לראות את סידוריו המופתיים בווינה, הרצה באוזניהם כי כך צריך להיות מעתה גם אצלם. המינימום 1,000 פספורטים ליום. וכאשר ניסה יושב ראש קהילת ברלין שטל להצביע על הקשיים, אמר איישמן, זה לא אכפת לי, זה עניינכם, תמצאו אפשרויות הגירה ולי תמציאו את הפספורטים. וסיים ואמר, אתם תהיו אחראים בעד הביצוע ברוח הדברים שאמרתי. אם לא, ידוע לכם מה צפוי לכם. ידענו, אמר לינדנשטראוס, כי בכך נגמרה גם בגרמניה תקופת ההגירה והחלה תקופת הגירושים. מאייר העיד על תעשיית הגירוש שראה בווינה. זה היה נורא, נורא מאוד, אמר. הוא סיפר גם על פגישתו עם הנאשם בברלין במרץ 39, כאשר הוצג בגסטאפו על ידי איישמן כאחד היהודים שהייתה לו החוצפה להסית את יהודי אוסטריה נגד הפעולות שננקטו שם. ובאותו מעמד הודיע איישמן כי מרכז להגירה יהודית יפעל בברלין, והורה כי את כספי הקרן הקיימת בגרמניה יש להעביר לגסטאפו. גם דוקטור בנו כהן העיד על הפגישה אליה הוזמן בברלין,
וראש המדברים בה אדולף איישמן. בצעקות ואיומים הגיב על מאמר שהופיע בעיתונות חוץ ושהגדיר אותו ככלב דמים, ביטוי שהוא עתיד לאמץ לעצמו ככינויו בפני הפונקציונרים היהודים לאחר מכן. גידף את המנהיגים היהודים מברלין שהעיזו בכלל לדבר אל היהודים בווינה, ואם יקרה כדבר הזה עוד פעם, אמר, תלכו לקונצרט לאגר. וכאשר ביקש דוקטור שטל שההגירה מגרמניה תהיה מסודרת ולא תבוצע בדרך של גירוש פראי אל מעבר לגבולות, השיב איישמן בשורת איומים גסים, והנוכחים משוכנעים היו כי יועברו מיד למחנה ריכוז. לאחר מכן הודיע איישמן כי בקורפירסטנשטרסה 116 בברלין יקום מרכז הגירה נוסח וינה, ונציגי היהודים יהיו אחראים לכך שמכסות ההגירה תתמלאנה. ובכן, כבר בחודשים פברואר-מרץ 39 התעסק איישמן במרכז ההגירה הברלינאי. דבר זה נעשה בוודאי בתוקף המינוי שקיבל היידריש להקמת אותו מרכז, תפקיד שהעביר למילר ושאיישמן הועסק בו כפי שאנו רואים בפועל, לפחות באופן חלקי. לאחר מכן הוא ארגן את אותה הפעולה ובאותם האמצעים בשטח בוהמיה ומורביה. אמנם אלה היו רק ההתחלות, אבל במעלליו מתנכר הנער, ולכן ראוי לעמוד עליהן קצת ביתר פרוטרוט, כי שיטתו ניכרת כבר אז בימים ראשונים. וחזקה עלינו הודעת בעל דין במכתב פרטי שכתב איישמן אז לידידו. אני מצטט אותו. העסקנים היהודים הם בידי לחלוטין. אני מריץ אותם כחפצי. לא יעזו לעשות צעד בלעדיי. או במכתב אחר. נשיא הקהילה דוקטור פרידמן הועבר מדכאו לבית הכלא המשטרתי כאן ועומד לרשות בירורים אפשריים. וזו התקופה בה פעל איישמן אף לדברי עצמו כאן בבית המשפט, מתוך שמחה וחדוות יצירה. על תקופה זאת הוא מסתמך בטענתו כי רצה פתרונות קונסטרוקטיביים. ויש לו כעת החוצפה הנאצית להודיע כי בעצם לא עזר ליהודים אלא לצאת מגרמניה, דבר שהם רצו בו בלאו הכי. הוא מוכרח להודות כי היציאה המבוהלת הייתה פרי הפחד, הרדיפות ומעשי הזוועות שהנאצים בעצמם ביצעו. כי כל מהגר יהודי שגורש נאלץ להשאיר את כל רכושו למדינה. כנופיית הפושעים רוששה את היהודים וגירשה אותם, והטענה כי הוא רק עזר להם להיחלץ מן המיצר
הרי היא ציניות טיפוסית. משל לכנופיית שודדים שתצית בית מכל עבריו ותשלח אחד מחבריה להשליך את בעלי הבית דרך החלון ולשדוד רכושם, ויבואו להתנצל אחר כך שמוטב היה לבעל הבית להיזרק משם מאשר להישרף חיים. נושאי הקשר הפלילי נגד היהודים, אלה שעסקו אז במאסרים, בגירושים אל מעבר לגבול, בהצתת בתי כנסת, בשוד רכוש ובהגירה הכפויה, היו אנשי ה-SD והגסטאפו. לכל אחד מחבר המרעים תפקיד מוגדר במזימה שהוגדרה גלויות קבל עם גם על ידי אלפרד רוזנברג ונתפרסמה בפלקישר באובכטר. רק יציאת היהודי האחרון מגרמניה תפתור אצלנו את בעיית היהודים. מקומו של הנאשם בין מבצעי הפשע נגד היהודים מוגדר כבר בעת ההיא. ובכך גם הודה במהלך החקירה הנגדית. כי משנת 1937 לפחות ואילך היה פעיל בלחימה בעם היהודי בשורות ה-SD, וכה הצליח במלאכת הגירוש עד שיצאו לו מוניטין כמומחה מוכר, והמשרד הראשי של ה-SD לא הסכים אז להעבירו לתחום פעילות אחר. ובדרך אגב יאמר כי כאן נתפס איישמן באחד השקרים שלי. הוא רצה לשכנע אתכם, כבוד השופטים, כי העיסוק בהגירה היהודית נתן לו סיפוק, כי זו המלאכה אשר בה חפץ ובה טיפל מרצון. העברתו לברלין, טען, נכפתה עליו, משם ביקש להשתחרר. עוד אגיע לפרק הזה. אבל בתיקו האישי נשאר זכר לרצונו להיות מועבר לתפקיד אחר דווקא מהזמן בו עסק בהגירה היהודית. במאי 1938, אז, וכפי שידוע מן המסמכים רק אז, רצה בהעברה ללינץ, לעיר בה התגוררה משפחתו. המשרד הראשי של ה-SD לא היה מוכן על נקלה להעביר את המומחה איישמן, אשר כבר ב-1938 לא היה לו תחליף בחזית הפעולה האנטי-יהודית, כפי שכתב הממונה עליו סיקס. רדיפות היהודים בגרמניה, החל מעליית היטלר לשלטון וכלה בביצוע הפעולות במסגרת הקשר להשמדתם הפיזית, היו פשע ממושך אחד נגד העקרונות המקובלים של מוסר אנושי, או כפי שהם מכונים, פשע נגד האנושות. רדיפות אלה התבטאו בנקודות שיא שונות, תוארו בפרוטרוט בראיות שהובאו בפניכם. יום החרם, חוקי נירנברג, ליל הבדולח, אלה ציוני הדרך. סליחה שאני מפסיק לרגע. אדוני,
ופה התחיל לומר שהוא ביקש לעבור לברלין. שהוא ביקש לעבור ללינץ. זה... הוא לא, ביקש הוא אמר קודם שמרצונו הוא עבר לברלין, אחר כך הזכיר את לינץ, נכון? אני אומר כך, איישמן טוען כי העברתו לברלין הייתה נגד רצונו. כן. שמשם הוא ביקש להיות מעובר למקום אחר. כן. אני מוסיף כי תיקו האישי בידינו. כן. מן התיק הזה נובע כי הפעם היחידה בה ביקש העברה בכתב לתפקיד אחר מלבד הדברים אשר השמיע פה בדוכן העדים ועליהם עוד אעמוד הייתה דווקא בתקופה שבה עסק באותו תפקיד אשר נתן לו סיפוק וחדוות יצירה, ההגירה היהודית. טוב. הרדיפות היו מכוונות במיוחד נגד האוכלוסייה היהודית ולפיכך חל עליהם האמור באותו עניין ועל אותו חוק בפסק דינו של נשיא בית המשפט העליון בעניין פל נגד היועץ המשפטי. אני מצטט. נשווה את הסעיפים 1 ו-2 ניווכח שכל העבירות המפורטות בסעיף 2 כלולות לאמיתו של דבר גם בסעיף 1. גם לפי סעיף 1 יכול אדם להתחייב בדין בשל עבירה שביצע למעשה נגד אנשים מסוימים אם המעשה כלפי אנשים אלה בוצע כתוצאה מכוונת לחבל בקיבוץ והמעשה שנעשה על ידי העבריין כלפי האנשים האלה היה מעין ביצוע חלקי של כוונתו הזדונית כלפי הקיבוץ כולו, יהי זה העם היהודי או תהי זו אוכלוסייה אזרחית. טענתנו היא כי איישמן לא טיפל ביהודים אשר נפלו לידו כראובן, שמעון, לוי או יהודה. עיסוקו לא היה עם פרט זה או אחר. הוא פגע באלה בפרטים מפני שכוונתו הייתה לפגוע בקיבוץ כולו. ובכך נעשו הפשעים שהפרטים השלישי, השישי והשביעי בכתב האישום דנים בהם. אין ספק שהוא היה רק חלק מהמכונה הגדולה אשר עסקה ברדיפות היהודים. כך היה מלכתחילה וכך נשאר עד הסוף. לא הוא יחידי יצר אז בתחילה את הרדיפות הנאציות שהביאו רבבות יהודים למנוסת בהלה מן הרייש ושטחי הסיפוח. עמו עמלו ולרשותו עמדו מכשירי הממלכה כי בלעדיהם לא יכול היה לבצע את משימתו. חוקי רשע, מחנות ריכוז, כל צבא המענים והמתעללים, כל אלה קידמו את פעולתו וסייעו בידו להכריח את היהודים לצאת. מה שכולם עשו יחדיו היה יצירת התנאים מהם ברח היהודי. כל מערכת הארגון, הזירוז והדרבון של הגירת אנשים מארצות בהם גרו הם ואבותיהם מדורות רבים הייתה שרשרת רצופת מעשי פשע. והרי אנו דנים עוד בתקופה הראשונית כאשר רעיון ההשמדה הפיזית טרם עלה על הדעת.
לאחר מיגורה של פולין במלחמת העולם השנייה עברה המזימה לפסים חדשים. היידריש זימן את מפקדי האיינזאצגרופן ומפקדים אחרים ביום 21 לספטמבר 39, הודיע להם כי התוכנית היא עתה להוציא את כל היהודים מן השטחים אשר סופחו לרייך, בתוך פולין לעקור את כל היהודים ממקומות מגורותיהם, לרכזם בגטאות, לקראת השלב הבא של הפתרון. הפתרון יוקמו בשטחה של פולין הכבושה במקומות כאלה מהם יהיה ניתן להסיע את היהודים על נקלה. הפתרון הסופי יוחזק בינתיים כסוד כמוס. על כן זאת התוכנית: עקירת כל האוכלוסייה היהודית לתוך הגנרל גוברנמנט, סגירת היהודים בגטאות, הקמת מועצות זקנים ממונות על כל ריכוז יהודי, שכל אחד מחברי המועצה יתחייב בנפשו על ביצוע מדוקדק של ההוראות והכנת היהדות שם לשלב הבא. מי שנוכח באותה ישיבה ומי שעסק בביצוע תוכנית זו מן ההכרח שידע כי הנה קרב והולך ביצוע דבר האימים של היטלר אשר נשא ברייכסטאג עוד ב-30 בינואר 39. במלחמה שתבוא תושמד יהדות אירופה. לא לשווא טרח כל כך אייכמן להרחיק עצמו מהשתתפות בישיבה ההיא, אף כי שמו מופיע בפרוטוקול הרשמי שלה, בליווי תוארו ובכינוי תפקידו. עוד כשנחקר על כך בחקירה המשטרתית, ניסה להתחמק ולתרץ ולחלץ את עצמו, אולם אז לא היה לו מצח הנחושה שהגיע כאן לכפור בנכונות מסמך רשמי ולטעון כמזויף. במשטרה אמר כי אין להטיל ספק בדבר השתתפותו, וזאת לאחר שהוצגה לו רשימת המשתתפים, והוסיף ואמר כי מובן שהודע לו אז כל המעשה כולו. טענתו בבית המשפט כי בינתיים נוכח מן המסמכים שטעה הרי חסרת שחר. ממה מבקש הוא ללמוד שלא השתתף בישיבה ההיא? מכך שסיקס העיד כי אייכמן לא היה משתתף בהתייעצויות הרגילות עם מנהלי משרדים, ומכך שדוקטור לוינהרץ ראהו בברלין בדצמבר 39. אך אלה הן דברים בטלים הם, שאינם עומדים בפני הביקורת. ראשית, המסמך מדבר בעד עצמו, שנית, ידוע לנו מעדויות בנו כהן, מאייר ולינדנשטראוס, כי אייכמן עסק בענייני מרכז ההגירה בברלין עוד במרץ 39. ובעניין זה אפילו לא נחקרו העדים, והנאשם לא ניסה לסתור גרסתה. והשלישית, לא השכלנו ללמוד מפיו מי זה היה מעוניין לזייף את המסמך ההוא, אשר נמצא במשמורת רשמית
ולשם מה היה צורך לזייף. וכאן המקום להערה המתייחסת למסמכים רבים מאלה שהוגשו על ידי התביעה במשפט זה. לפני שאעשה כן, אולי טוב שאגיש לבית המשפט את תוכנית קום ההלכות עליהן נסתמך בכל מסכת טענותינו. אנחנו הדפסנו חלקים שלמים מההלכות הללו, המצאנו העתק אחד בשפה המובנת לסנגור, ואני מגיש עכשיו ברשות בית המשפט 3 העתקים. בבקשה, מעוז. אני מסמן את החומר הזה בראשי תיבות שלי. תודה רבה. כן. את ההלכות על דיני הראיות ימצא בית המשפט בעמודים האחרונים בחוברת הזאת. כלל יסודי בדיני הראיות מתיר להציג מסמכים שנעשו על ידי פקידים רשמיים תוך מילוי תפקידם הרשמי כהוכחה למעשים או למאורעות המתוארים בהם, וזהו אחד החריגים המקובלים מן הכלל של עדות שמיעה. הרסרו. מאיזה עמוד אדוני מצטט? אני מצטט מעמודים 42 ואילך של החומר המשפטי. תודה. עדות כזאת מותרת על יסוד ההנחה האוניברסלית כי פקיד ציבור ימלא תפקידו כדת וכדין, ובלשון בית המשפט העליון בישראל, אם מתפקידו הרשמי, ואני מוסיף של העובד, לרשום עובדה ידועה שקרתה או דברים מסוימים שנאמרו בנוכחותו, הרי יעשה זאת ביושר ובדייקנות. חובה רשמית זו היא שמהווה אפוא ערובה חשובה ומספקת לנאמנות הדברים שנרשמו במסמך הרשמי בנידון, והיא המצדיקה קבלת עדות שמיעה מעין זאת. בעוד פסק הדין הישראלי דן בחובה סטטוטורית, שכן הייתה זו חובתו של אותו פקיד לערוך מסמכים, והיא שעניינה את בית המשפט באותו מקרה, נמצא הכלל במלוא היקפו בוויגמור על דיני ראיות, כרך 5, סעיפים 1630 ואילך, ואנו מבקשים להסתמך על סעיפים 1632 ואילך בעמודים 513, 516, ובעיקר פסקת המשנה 1. מן האמור שם עולה ברורות כי כלל זה חל בכל מקום כשעובד הציבור נדרש, בין על ידי חוק חרות ובין על ידי טיב תפקידו, לערוך מסמכים על פעולות ומאורעות הקורים במהלך השירות. תוצאה נוספת היא שלגבי המסמכים הנעשים על ידי עובדים רשמיים במהלך תפקידם קיימת הנחה לא רק לגבי נכונות האמור במסמך, אלא גם לאמיתות, authenticity, של המסמך עצמו, וזאת אם המסמכים נמצאו במשמורת רשמית.
הטענה היא על כן כי לגבי המסמך המכיל את פרטי הישיבה עם היידריש, כמו לגבי מסמכים רבים אחרים שהוגשו כאן, קיימת הנחה מכוח דיני הראיות כי האמור במסמך משמש ראיה לנכונות תוכנו, ועל הנאשם רובץ נטל ההוכחה לשכנע את בית המשפט כי אכן כזב בפי המסמכים, ואילו האמת מפיו תצמח. אין הנאשם יכול לעמוד במעמסה זאת, ולא רק מן הטעמים שכבר הצבענו עליהם. בתרשים שערך להגנתו סימן את אוקטובר 1939 כתאריך העברתו לברלין. אותו תאריך בקירוב נקב בלוח הזמנים אשר הכין בשביל הסנגוריה, ושהסנגוריה עומדת להגישו וקיבלנו העתק ממנו. גם ההיגיון מחייב כי מי שנבחר לביצוע תפקיד הלחימה ביהדות ישתתף כבר לראשונה בישיבה מכרעת זו. יתר על כן, כל פעולתו של איישמן בעקירת האוכלוסין במסגרת המחלקה 4D4, דבר שהוא מודה בו, דהיינו עקירת היהודים והפולנים מן השטחים ששולבו לרייך והעברתם לאותו חלק משטח הכיבוש הפולני המכונה גנרל גוברנמנט, דבר אשר למענו קיבל מינוי מיוחד, לא היה אלא לשם קידום חלק מן התוכנית שסוכמה באותה ישיבה. והרי כאמור הוא הודה בחקירה הנגדית כי ניהל את עקירת האוכלוסין הזאת, ואף הוסיף והודה שהניסיון אשר רכש לעצמו בעבודתו בווינה הכשירו למשימה זאת, ואותה ביצע בשיתוף הפעולה עם המוסד שהוקם לגזל הרכוש של המגורשים, אשר בפרוורסיה הנאצית הטיפוסית כונה דווקא בשם מוסד נאמנות מזרח. מוראות הגירושים ההמוניים הללו לתוך שטח הגנרל גוברנמנט ידועים לנו גם מהיומן של הנס פרנק, המושל הכללי של פולין. את הקטע הנידון מן היומן כבר הזכרתי בדברי הפתיחה. כאן אתעכב על תיאור הזוועות של גירוש שניידמיל כפי שנקבע בדין וחשבון של ועדת עזרה פולנית יהודית אשר פעלה בנידון בשיתוף עם הצלב האדום ועם אגודת הקווייקרים. למגורשים לא הותר לקחת עמהם אפילו מזוודה. מנשים נלקחו הארנקים, מגברים רבים נלקחו המעילים. הם הובלו לשלושה כפרים, פיאסקי, גלוסק ובוצ'צה, במרחק של כ-25-30 קילומטר מלובלין, ושם המתינו למגורשי שטטין במידה שהללו עוד נותרו בחיים. ומכאן החל המצעד. גברים, נשים וילדים צעדו ברגל בקור של 22 מעלות מתחת לאפס, בדרכים מכוסות שלג עבה. מתוך 1,200 מגורשי שטטין נשארו 72 בדרך, רובם קפאו, ביניהם אם שנשאה על זרועות ילד בן 3. היא ניסתה להגן עליו מפני הכפור במעט בגדיה,
ולבסוף קראו שניהם ונשארו בשלג. ילדה קפואה למחצה כבת 5 הוצאה מתוך השלג כל עוד נפשה בה. איש לא הכירה. היא נשאה על צווארה שלט קרטון קטן ועליו שמה רנטה אלכסנדר מהמרשטיין בפומרניה. התברר כי הילדה נשלחה לביקור קרובים בשטטין ועמהם גורשה בעוד הוריה בגרמניה. לילדה זו כרתו את ידיה ורגליה הקפואות. עגלות שלג אספו את הגוויות מהדרכים. ממגורשי שטטין מתו מיד כ-280 איש. כבוד השופטים, אנו עומדים עדיין בתחילת 1940. הפירר עוד טרם ציווה על החיסול הפיזי. איישמן מתגלה בראשית דרכו. חקרתי אותו על מבצעו זה. הוא הודה כי לפי התוכנית שנקבעה היה עליו לקבוע את לוח ההיסעים. כתוב במסמך כי לפי הסימון המשרדי יבוצע הדבר על ידי 4D4, וזה בוודאי נכון גם לגבי יהודי שטטין. אבל הרי כתוב שגם משרד 3 צריך לטפל בדבר. להגיד שרק הוא ביצע זאת, לא, בחריפות כזאת אי אפשר לבטא הדבר, אמר לנו. כשחושבים על רנטה אלכסנדר בת 5 קצוצת הידיים והרגליים בבית החולים בלובלין, על האם והילדה בן 3 הצונחים בשלג וקופאים, על מאות הקורבנות של מצעד המוות מבין יהודי שטטין, נראים הדין והדברים עם איישמן על סימון מסמכים, חלוקת רשויות וציון מחלקות כשייכים לעולם אחר. פרשת שקריו של איישמן נתגלתה גם כאן. בחקירה המשטרתית, בטרם ידעת כמה מסמכים יש בידינו בנידון, אמר תחילה כי הסימן 4D4 כסימן מחלקה, זאת צריכה להיות שגיאת דפוס. העניין זר לו לחלוטין. ist mir völlig fremd. בעוד שלאמיתו של דבר הובא אז ודווקא בקשר לפעולה זאת בסודם של שר הממלכה וראשי האס-אס וכל שלטונות הכיבוש, ובפניהם הוכרז על יצירת מחלקתו, ובעניין זה עסק במשך חודשים רבים. והרי פשוט לא ייתכן כי לא יזכור זאת. ואומנם אחר כך, כשהוצגו לו המסמכים, אז כבר זכר. וזו אולי הזדמנות נאותה להעיר הערה על זיכרונו הלקוי במרכאות של אדולף איישמן, בו חיפש מדי פעם מחסה בשעת מצוקה. עשרות פעמים השיב לי בחקירה כי אינו זוכר על עניינים חשובים אשר מוכרחים היו להיחרד בזיכרונו. כך השיב גם לבית המשפט. אספקת גזים למחנות השמדה על ידי מחלקתו, מתי הוחלט כי הפתרון הסופי יהיה בהמתת יהודים, מה עניין אספקת שלדים וגולגלות למכון לחקר האבות, מה עניין פירוק הגטאות, האם ראה את הטענת היהודים לרכבות, מה עניין התיקונים בתיק החום, ההוראות לאיינזצגרופן, פעולותיו בשטח הגנרל גוברנמנט ועשרות עניינים מכריעים אחרים. בכל אלה הוא מעמיד לרשותנו את כוחו בשחזור ופירוש מסמכים בעזרת הספרים של רייטלינגר ופוליאקוב, אבל את זיכרונו
אין הוא מוכן להעמיד לרשות בית המשפט, כי לקוי הוא. כך הוא אומר. סבורני כי רק לעתים רחוקות פוגשים אדם אשר ניחן בכושר זיכרון בלתי רגיל כנאשם זה. הוא מסוגל אם ירצה בכך לזכור פרטים ופרטי פרטים על מאורעות שהתרחשו לפני שנים רבות. הוא יודע לשחזר ללא עזרת מסמכים וכתבים, אלא מכוח ידיעתו הוא, דברים קטנים וגדולים שאירעו לפני זמן רב. כדי לעמוד על כושר זיכרונו המפליא, מספיק לעיין ב70 העמודים הראשונים של הודעתו במשטרה. בזיכרונות שרשם, תף 44. בכדי להיווכח כי האיש מסוגל לתאר לאחר 20 וכמה שנים פרטי שיחות שניהל, מחשבות שחשב, לתת תמונה מפורטת של תנאי שירות בכל התקופות, עד פרשת ההשמדה. כיצד נראו אז החדרים והריהוט, המסמכים, הכרטיסיות, מי האנשים עמהם נפגש, דיוקנם ואופיים. הוא מסוגל לזכור כעבור 23 שנים מה הייתה משכורתו הצבאית שעה ששירת בדכאו, המאכלים שאכל אז, שירותי הלוואי שעשה בשביל מפקדו פיכל, ואפילו כי הנייר שכתב את מכתביו של פיכל והדוחות שלו היה בעל פרפורציה ומספרי העמודים סומנו עליו בדפוס. באותם זיכרונות שרשם כבר בישראל ומסר למשטרה, הוא העלה פרטי פרטים על התרשמויות אישיות, חוויות, היכן היה מבלה את ימי המנוחה, שם מורתו בבית הספר העממי, כל הקשור בהתקבלותו לעבודה בחברת ואקום אוהל, מי המליץ עליו, מי היו הפקידים באותה חברה, מה הייתה משכורתו, לאן נסע בשירותה של החברה. הוא מצטט את שם הספר ממנו התחיל אז ללמוד עברית, והוא כותב עברית לבד. הוא זוכר כי מחירו של מרק עדשים עם נקניק היה לפני 24 שנים 35 פניק, ולחמניה היו מקבלים לזה חינם, ובעד הבירה שילם 45 פניק. הוא זוכר את מי פגש באונייה בנסיעתו למזרח הקרוב בשנת 37, באיזה בית מלון התאכסן בקהיר, ושאר פרטי פרטים המעידים על כושר זיכרון בלתי מצוי. הוא שכח רק אחת, כי גילה כבר בכתב ובעל פה, בוודאי בלי מיסים ובלי לדעת שהדבר יהיה לו לרועץ, את כוח זיכרונו המופלא הזה. וכי כאשר הוא מנסה כעת למצוא מפלט בערפול זיכרונו לגבי דברים מכריעים וחשובים, לא יוכל עוד איש להאמין. ועתה מילים מספר על הבעיה המשפטית האחרת הקושרת את איישמן למכלול פעולות הפשע. העיקרון המשפטי שבדעתי להצביע עליו בשלב זה, ושיש לו תוצאות מרחיקות לכת לגבי חלקו במערכת הפשעים המפורטים בכתב האישום, הוא עיקרון הקשר הפלילי, הידוע בכינויו הלועזי קונספירציה. האסמכתאות שנביא שאובות הן מן הפסיקה המקומית והאנגלוסקסית,
ונוגעות לפשעים חמורים, אך כאלה שבוצעו בהיקף קרימינלי רגיל. פעולת רצח אחת, מעשה שוד אחד וכדומה. אולם הרי אין ספק כי העקרונות המשפטיים שהוטבעו בהחלטות אלה כוחם יפה גם לגבי פשעים החופקים יבשת שלמה, ואין הפשע יוצא מכלל פשוטו רק מחמת היותו מקיף יותר ואיום יותר. החוק מטיל אחריות פלילית על רוצח נפש אחת לפי אותו עיקרון החל על רוצחם של מיליונים. בעקבות המשפט המקובל, הקומן לאו, הגדיר בית המשפט העליון שלנו קשר פלילי במשפט גולדשטיין עמוד 1 של החוברת כלהלן. עובדת התקשרות בין שניים או יותר אנשים לשם מטרה מסוימת, אותה מטרה חייבת להיות מה שנחשב בעיני החוק מטרה בלתי כשרה. והתוצאה של קשר כזה היא כפי שנקבע בפסק דינו של בית המשפט העליון במשפט קייזר, כי מי שנכנס אדם בקשר עם אחרים לעשות מעשה בלתי חוקי, הרי הוא נותן מכללה הסכמתו לכך כי כל מרעיו ישתמשו באמצעים הדרושים להשגת אותה מטרה. יתרה מזאת, כל אחד מן הקושרים יהיה אחראי בעד פעולותיו של כל אחד מן השותפים לקשר, במידה שאלה נעשו למטרות הקשר ולשם קידומו. בעמוד 4 של החוברת אשר בפניכם הובאו מובאות מפסק דין זה, ואקרא רק מספר שורות. בפסקה השישית, אחריות קושר למעשה קושרים אחרים, כלל סובסטנטיבי. אין ספק בכך שהשופט המלומד שלמטה חשב שמותר להשתמש בעדות על עשיית מעשה על ידי קושר אחד בתור עדות כשרה נגד כל יתר הקושרים, ומבחינה סובסטנטיבית מותר להרשיע את יתר הקושרים של אותו מעשה גם אם לא השתתפו בביצועו. במילים אחרות, קושר אחד הוא בבחינת סוכן ליתר הקושרים, ודין מעשיו כדין מעשיו של שותף לעבירה במובן סעיף 24 לפקודת החוק הפלילי. זה פסק דינו של השופט גויטיין המנוח, אשר אבדתו עדיין טריה בלב כולנו. השופט גויטיין מביא בפסק דינו מובאה מוויליאמס, אשר נמצאת מעל לקטע הזה. ואחר כך בעמוד 5 בנספח פסק דין אמריקאי, United States versus Boyd. The principle which underlies and controls cases of this character is the elementary and very familiar doctrine, applicable alike to crimes and mere civil injuries, that every person must be presumed to intend and is accordingly held responsible for the probable consequences of his own acts or conduct. When therefore one enters into an agreement with others to do an unlawful act, he impliedly assents
to the use of such means by his co-conspirators as are necessary, ordinary, or usual in the accomplishment of an act of that character. והמסקנה זו שנתקבלה בערעור פלילי סוויטלנד, וגם על כך הסתמך השופט גויטיין המנוח. זה בראש עמוד 5 בחוברת שלכם. Every act done by a conspirator in furtherance of the conspiracy is done on behalf of all the conspirators. לפיכך, כפי שנקבע בפסק דין גולדשטיין וקייזר, כל שותף לקשר הוא בבחינת סוכן ליתר הקושרים, ודין מעשיו כדין מעשיו של שותף לעבירה. הלכה יסודית זאת בדיני הקשר הפלילי הפכה במשך הזמן גם לעיקרון של דיני הראיות, וניתן להשתמש בעדות על מעשיו של קושר אחד נגד קושרים אחרים לשתי מטרות. ראשית, לשם הוכחת עצם קיומו של הקשר ומטרתו, ושנית, להוכחת המסקנה של האחריות הפלילית של כל אחד מן הקושרים, ובלבד שנתמלאו הדרישות אשר מונה ההלכה לקיומו של הקשר הפלילי. הלכה זאת, במידה שהיא נוגעת לדיני ראיות, דהיינו לשימוש שאפשר לעשות בהוכחת מעשיו של קושר אחד נגד אחרים, עולה גם מפסקי דין נוספים, וביניהם פסק דין אמורי, עמוד 2 בחוברת, המדבר על הברית הנחרטת בין הקושרים, ובלשונו של פסק הדין: מי שנכרתה אותה ברית בלתי כשרה ונסכמו כל הקושרים, הרי הם הופכים לתאומי סיים פליליים שאינם ניתקים. לשון אחרת, הקשר הפלילי מהווה עבירה מושלמת בפני עצמה, גם אם לא ייעשה דבר לקידומה או להגשמתה של המטרה הפלילית. אך מי שנעשה דבר בעקבות הקשר ולשם הגשמת המטרה הפלילית לשמה נקשר הקשר נעשה, יישא כל אחד מחבר המרעים באחריות הפלילית למעשה הזה. גם אין צורך שהקושרים יכירו אחד את השני, כפי שקבע בית המשפט העליון במשפט שוקרון, עמוד 1 של החוברת. אין בזה מניעה למצוא אדם אשם בקשר אם קיימות הוכחות לכך כי יכול אדם להימצא אשם בעשיית קשר עם אנשים אחרים אף על פי שלא כל אחד מן האחרים מוכר לו וידוע לו, בייחוד כשנערכת חלוקת תפקידים בביצוע העבירות שלמענו נעשה קשר.
ובספרו של וויליאמס המובאה הבאה. The conspirators need not have met or communicated with each other, for all save one may have been enrolled by a single originator, or they may have been enrolled in a chain. כל הדרוש להוכחת הסכמתם של הקושרים הוא שיהיו בעצה מוצהרת אחת לקידום המטרה המשותפת על ידי פעולה מתואמת. זאת היא המובאה מקני בעמוד 2. יש והקשר נעשה לתקופה קצובה מראש, לביצוע מעשה חד פעמי, ויש שהוא נקשר לתקופה בלתי קצובה ולמטרה המתגשמת על ידי מעשים בלתי מוגדרים ובלתי צפויים מראש. מבחינה משפטית נשאר גם קשר כזה בעינו כל עוד לא הושגה, לא סוכלה או לא ניטשה המטרה הפלילית. וחזקה על כל אחד מן הקושרים שהוא ממשיך להיות שותף לקשר, אלא אם הובאה ראיה פוזיטיבית ליציאתו ממנו. השתמשתי כאן בלשונו של כבוד השופט אגרנט במשפט חירותי, עמוד 5 בחוברת, שהוא פסק דינו של הרוב, אך סבורני כי גם שני השופטים אשר חלקו על פסק דין הרוב לא חלקו על העיקרון שנקבע באותה הלכה. זוהי גם ההלכה באנגליה, ככתוב בקני, הוצאה 17, עמוד 396, עמוד 6 בחוברת. בפסק דינו במשפט חירותי מוסיף ואומר כבוד השופט אגרנט כי המשכיותו של הקשר הפלילי תחשב כמוכחת לכאורה לאחר שהוכח קיומו בזמן מן הזמנים. אחד מיסודות העיקרון הוא הצטרפות העבריין אל הקשר מרצונו הוא. במקרה שלפנינו עשויה על כן להתעורר הבעיה האם הישארותו של איישמן בעצת הרשעים תחול גם על התקופה בה היה לפי טענתו חייל הממלא הוראות. עוד אייחד את הדיבור על העובדות הכרוכות במעמדו ובביצוע תפקידיו של איישמן. בשלב זה ולצורך הטיעון המשפטי בטענה בלבד אניח לטובתו, אף כי הנחה היא שאני כופר בה בכל ליבי, כי אמנם נתון היה למרות צבאית שלא היה בן חורין להשתחרר ממנו. הוא טוען כי הצטרפותו למפלגה הנאצית אשר תוכניתה האנטישמית הקיצונית ידועה הייתה לכל, וכן הצטרפותו לשירות ה-SD וקבלת התפקידים השונים בהם עסק בענייני יהודים מרצונו החופשי בה. בחקירתו הנגדית הוא אומר כי החזית היחידה בה פעל הייתה המלחמה ביהודים, וכיצד עשה זאת בשלב הראשון כבר תיארתי. אין ספק שפעולה... הייתה איזו טענה שהוא נכנס ל-SD בטעות, לא? כן, כך הוא אומר, שנכנס ל-SD בטעות. מכל מקום זה היה בתקופה שלפני המלחמה, ובוודאי לא במסגרת חיילית, ובוודאי לא עקב כורח שלא יכול היה להשתחרר ממנו הוסיף להיות ב-SD. הוא אומר כי בתקופת המלחמה, כשהיה נתון למרות צבאית,
לא הייתה לו יותר ברירה. נדון על כן בשתי התקופות לחוד. פעולתו בשעבוד וגירוש אוכלוסייה אזרחית ורדיפה מטעמים גזעיים או פוליטיים בתקופה הראשונה הם פשעים נגד האנושות כמוגדר בסעיף 1 של החוק לעשיית דין בנאצים ובעוזריהם, הקרוב בעניין זה להגדרת אותו פשע בצ'רטר של בית הדין הבינלאומי הנספח למגילת לונדון משנת 45 וכן לחוק מועצת הפיקוח מספר 10. טענתי היא כי כבר בעת ההיא עשה הנאשם מעשהו מתוך כוונה נוספת לפגוע בעם היהודי ולהשמידו לפחות השמדה חלקית, וזה פשר הקשר עם המעצרים בדכאו ובבוכנוולד ומניעת השחרורים משם והתנעת השחרור ביציאה ובהגירה ובהמצאת הפספורט. הנאשם טוען כי שעה שהגופים הזוממים עברו לשיטות אחרות לא היה ליבו שלם עם כך, וכי מכאן ואילך מילא תפקידיו אנוס על פי פקודה וכפות מכוח שבועתו למנהיג ולדגל. ברור כי אם נשאר שותף מרצון לפעולת ההשמדה, הרי הוא אחראי למעשי מרעיו בכל אתר ואתר בתוקף דיני הקשר. משל לאדם המצטרף לחבר גנבים על מנת שיבצעו הללו גניבות רגילות. לימים פסק ראש הכנופיה כי מעתה ואילך ישתמשו בנשק לשם ביצוע הפשעים. ותוך כדי אחת הפריצות נרצח שומר במקום אליו פרצו אחדים מאנשי הכנופיה. איש לא יחלוק על כך כי כל אנשי הכנופיה אשר נשארו בה לאחר שהוחלט על השימוש בנשק, ואפילו כאלה הממלאים תפקידי עזר כמחסנאים, נהגים או מכיני לוחות היסעים, יישאו עוונם כשותפים לרצח. יודע אני, כבוד השופטים, כי כל הדוגמאות שאתן וכל האסמכתאות שאצטט מצלצלים בצליל מוזר. כי מה דוגמה ומה אסמכתה ומה תקדים לגבי מה ששמענו כאן? אבל בטיעון משפטי זה ובבית דין של בשר ודם אין אני יכול אלא לטעון טענותיי בהסתמכי על תקדימים אשר עם כל אימתם במשפט פלילי רגיל הרי הם כמעט כאין וכאפס לעומת מה שנתגלה כאן. ומה דינו של אדם שהצטרף לכנופיה נפשעת ונשאר בה מאונס? תשובה חותכת בעניין זה ניתנה בפסק הדין של בית הדין הצבאי הבינלאומי בנירנברג כשדן בקשר להכרזת מלחמה תוקפנית. הסדרה הכחולה כרך 1 עמוד 226. הטענה כי תכנון משותף כזה
איננו בר קיימא, שישנה רודנות שלמה, אין לה יסוד. תוכנית אשר בביצועה משתתפים מספר בני אדם, עדיין היא בגדר תוכנית, אם כי נוצרה על ידי אחד מהם. ואלה המבצעים את התוכנית לא ישתמטו מאחריות אם יראו שהם פעלו לפי הוראתו של האדם אשר הגה אותם. היטלר לא יכול היה לנהל מלחמה תוקפנית כשהוא לבדו. היה עליו להיזקק לשיתוף הפעולה של מדינאים, מצביעים, דיפלומטים ואנשי עסקים. כאשר הם, בידיעת מטרותיו, העניקו לו שיתוף פעולה מצידם, עשו הם עצמם שותפים לתוכנית שהוא יזמה. אין לראותם חפים מפשע משום שהיטלר השתמש בהם, אם הם ידעו את אשר היו עושים. העובדה שהוצבו למשימותיהם על ידי רודן אינה פוטרת אותם מאחריות למעשיהם. היחס בין מנהיג למונהג אינו שולל כאן אחריות, כשם שאינו שולל אותה במסגרת שלטון העריצות של עבריינות מאורגנת בהיקף מקומי. בארגון רודני שאין לו הסתעפויות בינלאומיות, הפועל בתחום מקומי כאמור בפסק דין נירנברג, דן נשיא בית המשפט העליון בפסק דינו בעניין מנקס. עמוד 8 של החוברת. לפני שאעבור לטענתי הבאה, אענה לטענה אפשרית של הסנגוריה. הסנגוריה עשויה לטעון, בנירנברג לא קיבלו את הטענה של קשר לביצוע פשע נגד האנושות. ונכון הדבר, מפני שמגילת בית הדין הצבאי הבינלאומי וגם חוק הפיקוח מספר 10, אשר מכוחם ישבו בתי הדין הצבאיים, הגדירו עבירות ספציפיות, נתנו פורמולציה משפטית לעקרונות של המשפט הבינלאומי, אשר היה קיים מאז ומתמיד, אבל אשר אז נוסח לראשונה, והם הגדירו את הקשר להכרזת מלחמה כעבירה מיוחדת. ואילו את הקשר לביצוע פשעים נגד האנושות לא הגדירו כך. ולפיכך, בדין נפסק בנירנברג מה שנפסק. אבל לא כך המצב לפי החוק לעשיית דין בנאצים ובעוזריהם, כאשר אנו רואים אותו במסגרת המשפטית של המדינה הזאת, אשר חל בה עיקרון הקשר הפלילי כחלק מן החוק הסובסטנטיבי, ויחד עם סעיף 1 ברור כי גם הקושר קשר לפשוע כלפי העם היהודי או לפשוע כלפי האנושות או לפשוע פשעי מלחמה יאשם לפי העקרונות הכלליים. במילים אחרות, מגילת לונדון תחמה את התחום המשפטי של הגדרת העבירות. מן התחום הזה
לא יכול היה לחרוג בית הדין הצבאי הבינלאומי. כשם שלא יכלו אחר כך בתי הדין הצבאיים האחרים לחרוג מתחום חוק מועצת הפיקוח מספר 10. ושם לא הייתה הגדרה כזאת. לעומת זאת בחוק שלנו, בחוק לעשיית דין בנאצים ובעוזריהם תש"י 1950, יש לפרש את העבירה ואת מכלול מסיבותיה לפי כללי החוק האחרים שלנו, לפי מכלול דיני הראיות שלנו ולפי מכלול ההסתעפויות הסובסטנטיביות. וכפי שבית המשפט ימצא בעמוד 5 של החוברת, בסיומו של פסק דין קייזר אמר השופט גויטה, הערה אחרונה בשאלה הזאת: לאמיתו של דבר אין בעיקרון הסובסטנטיבי הנ"ל חידוש מהפכני לעומת העיקרון ההוכחתי הקובע שעדות נגד אחד הקושרים תשמש עדות נגד הקושרים האחרים, הואיל והקושר השני יורשע על סמך העדות הזאת בעבירת קשר, והתוצאה המעשית היא אחריות סובסטנטיבית. צדק איפה השופט המלומד שלמטה בהרשיעו את כל אחד מהמערערים בפרטים של גיליון האישום, גם אם לא הוכחה השתתפותו האקטיבית של כל אחד מהם במעשה עבירה ספציפית. מר האוזנר, מהו האוסף הזה של רייט שמוזכר פה בחוברת? רייט, אדוני, זה האוסף של ה-United Nations Law Crimes Commission, שלהלכה יש לו 15 כרכים ולמעשה כולם מקורחים ב5 כרכים, והם מצויים בספריית בית המשפט. כבר קיבלנו אותם? אני חושב שכן. טוב, בכל אופן, אם לא אנחנו... בידינו ואנחנו מוכנים להעמיד את האוסף שלנו לרשות... האוסף מצוי בספריית בית המשפט העליון, זה אני יודע. זה יכול להיות, אבל פה לא השגנו. טוב. זאתי ההוצאה הרשמית של הוועדה לחקר פשעי המלחמה של האומות המאוחדות. על השבועה שחייבה נאמנות ללא מצרים לאדולף היטלר נאמר על ידי השופט מוסמנו בפסק הדין בעניין מחנות הריכוז. הסדרה הירוקה, כרך 5, עמוד 1161. זה הודפס פה? לא. ובכן, עוד אדוני יחזור. בבקשה. הסדרה הירוקה, כרך 5, עמוד 1161. כל מי שנדר נדר זה וויתר על אישיותו, התנער מזכות של שיפוט עצמי, השליך לכל רוח את הבנתו והפקיר עצמו לגלי ההפקרות המוסרית. זה היה שורש פורה ראש ולענה שהצמיח את האילן תחת ענפיו נעשו פשעי האימי. פסק הדין מוסיף ואומר כי שבועה זו כשהיא לעצמה הרי היא חילול הקודש ופשע שפל, ואין היא יכולה לשמש לא צידוק ולא הסבר לפשעים שבוצעו
עקב הנאמנות לה כביכול. ולסיום, לשם מניעת ספקות, עליי לומר בשלב זה שפסק הדין של בית הדין הצבאי לערעורים בעניין כפר קאסם, עופר נגד תובע צבאי ראשי, עמוד 9 בחוברת, סעיפים 11 ו-12, לא בא לשנות הלכה זאת. בסעיפים שהזכרתי נידונה בעיית אחריותם הפלילית של שני חיילים שהיו נוכחים במקום בו בוצעה העבירה על ידי חיילים אחרים. בית הדין הצבאי לערעורים זיכה אותם מהעבירה עקב נוכחות זו, בהיותו סבור כי נוכחותם במקום הייתה מתוך ציות לפקודה חוקית, ולא הוכח שהייתה להם יד כלשהי במעשה העבירה. במסיבות כאלה הנוכחות בלבד במקום בו מבוצעת עבירה על ידי אחרים אין בה כדי קשר פלילי או סיוע לדבר עבירה. לשון אחרת, כל עוד פועלים חיילים מכוח פקודה חוקית, אין לאמור שקשרו קשר פלילי. אולם מפסק הדין גופו ברור כאילו היו אותם חיילים נוכחים במקום עקב ציות לפקודה בלתי חוקית על פניה, כי אז גם הם היו שותפים למעשה העבירה. לפיכך פסק הדין של כפר קאסם לא זו בלבד שאינו מסייע לנאשם, אלא שמסקנותיו תומכות בעקרונות הכלליים שהזכרתי. אפשר להפסיק כאן, האוזנר? כן, נפסיק עכשיו ל-20 דקה.
שלום על זה. בדבריי האחרונים הנחתי כי הנאשם לא היה בן חורין להשתחרר מתפקידו בניהול המחלקה היהודית בגסטאפו. אך מבחינה עובדתית אין להנחה זו על מה לסמוך. למעשה הייתה קיימת אפשרות כזאת אילו ביקש זאת. הימלר בעצמו, כאשר נאם בכנס של מפקדים בכירים בפוזן, רמז כי במבצעים אלה אם יבקש מפקד להשתחרר מוטב להעבירו לפנסיה, שהרי הוכיח בכך כי רפו עצביו. אך יש גם הוכחות מעשיות. בפסק הדין הנירנברגי במשפט מספר 9, עמוד 40 בחוברת, המהווה בהסכמת הצדדים מוצג במשפט זה, נזכר מקרהו של נוסקה. דרגתו כדרגת איישמן. הוא סירב במפורש למלא הוראות רצחניות נגד יהודים. הוא עשה זאת בגלוי. הוא לא נורא, הוא לא הורד בדרגה ואפילו לא נשפט. נגרמה לו אי נוחיות מסוימת ותו לא. בסט, אשר בעטיו נכשל המבצע האנטי יהודי בדנמרק, לא סבל עקב זאת. איישמן נותר לו עד היום טינה על הכישלון, כפי שאפשר להיווכח מדבריו בחקירה המשטרתית. ועד ההגנה סיקס, מה הוא אומר? אני מצטט: אפשר היה להשתחרר מתפקידי פיקוד באיינזצגרופן בלי שהדבר גרר משפט צבאי או הורדה בדרגה, אף כי הדבר נחשב למוגות לב. תמיד הייתה נתונה אפשרות להשתחרר מהרייזיכרהייטסהאופטאמט ולבקש העברה לחזית או להיות משוחרר לפעולת התנדבות אחרת. עד כאן. איישמן מודה כי מעולם לא הגיש בקשת העברה בכתב, כי מעולם לא הפנה בקשה כזאת למפקד ה-RSA. הוא טוען שביקש את הדבר ממילר, הממונה הישיר עליו, ומי שסירב הלה לא ערער על החלטתו. ידידותו הוותיקה עם קלטנברונר, מי שהכניסו למפלגה ול-SS עוד בטרם עליית הנאצים לשלטון, אפשרה לו להמליץ באופן אישי ומחוץ למסגרת השירות על העלאה בדרגה לחברו לעבודה של איישמן, קראוס, תף 1431. היעלה על הדעת שאם מאס בעבודתו הרצחנית לא יכול היה לבקש מידידו הוותיק חסד של העברה? לפיכך מן הבחינה העובדתית טענתו של איישמן בשקר יסודה. אילו ידעו הממונים עליו שהוא רוצה ללכת לחזית, חייבים היו לדברי סיקס להניח לו ללכת. כך מעיד העד שלו. אני מרחיק לכת. אילו הרגישו שאין ליבו שלם עם הפעולה הגדולה והעצומה הזאת, היו הם עצמם מעבירים אותו לתפקיד אחר. אך הוא לא רצה בכך. והרי רשום מפיו שאמר לזסן, מעולם לא ביקשתי העברה לתפקיד אחר. כמובן,
כאשר הצגתי לו את התדפיס בבית המשפט בישיבה 95, הוא הכחיש שאמר את הדברים. הרי לדברי רעו אהובו הס, אחז בו הדיבוק להשמדת יהודים. ועל יחסו הנפשי למילוי תפקידו עוד אעמוד בפרק הבא. מן הבחינה המשפטית אין הדבר מעלה ואינו מוריד, שהרי הלכה היא כי אף אונס וכפייה, דיורס, אינם פוטרים אדם מאשמת רצח. אין לרצוח גם כאשר חייך בסכנה. כך הדבר לפי ההלכה הישראלית, כי בשפיכות דמים אין דין אונס. כך לפי החוק הפלילי הרגיל שלנו, סעיף 17 לפקודת החוק הפלילי 1936, וכך נפסק גם במשפטיהם של פושעי המלחמה. ובתי המשפט בגרמניה גופה אינם מכירים עוד בכפייה כהגנה חוקית. בית המשפט ימצא בעמוד 38 של החוברת שלנו את הדברים הבאים מפסקי הדין של פושעי המלחמה. Duress can seldom provide a defense. It will never do so unless the threat which is offered as a result of which the unlawful act is perpetrated is a threat of immediate harm of a degree far, far greater than that which would be created if the order were obeyed. Ulemata. There is further a defense which to some extent is akin to that of superior orders, and that is the defense which I may describe as the defense of duress and coercion. It has been said here that once the order for the execution of these soldiers had been given, it was impossible for any of the accused to ignore it, and that the only way in which they could act was the way in which, in fact, they did act. Now, that defense of duress and coercion is not a defense in law. You are not entitled, even if you wished to save your own life, to take the life of another. בית המשפט הגרמני של אולם, אשר פסק דינו הארוך והמפורט מסרתי שעה שטענתי את טיעוני המוקדם, הולך בעקבות בתי המשפט העליונים בגרמניה ומצטט אותם בדברים הבאים. מי ששירת דוגמת הנאשמים במשך שנים בגסטאפו ובאס-דה בתקופת השלטון הנציונל סוציאליסטי לא יוכל להינצל מאחריות פלילית רק בטענה שהייתה צפויה סכנה לגופו ולחייו אילו סירב להוסיף ולהשתתף בפעולות הפליליות. ואולי מותר לי בלי לצטט להגיש פסק דין של בית המשפט הגרמני העליון על השתייכות ל-RSA ופעולות שבוצעו עקב זאת. יש לו רק העתק אחד מזה? יש לנו רק אחד. זה נקרא עניין של קראוזה ואחרים. איזה
בית משפט זה? זה בית המשפט העליון, הבג"ה. דוקטור סרווציוס ראה את זה? לא, אנחנו לא הראינו אסמכתאות אלה, אבל אם כן. בית המשפט ירשה. טוב, אני אסמן את זה בראשי תיבות ואמסור את זה בינתיים לדוקטור סרווציוס. הקטעים המתאימים אשר עליהם אני מסתמך בעיקר אני יכול למסור לדוקטור סרווציוס בזה. טוב, תן... נמסור את זה לדוקטור סרווציוס והוא יחזיר לנו את פסק הדין בשעת טענותיו, טענות הסיכום שלו. לאור העקרונות המשפטיים של הקשר, נשאלות על כן 3 שאלות. מה היה הקשר הפלילי? מה נעשה לשם ביצועו? מה מקומו של אדולף איישמן במזימה זו? הרצון לזרוק את היהודים מאירופה עבר בשנת 1940 לשיקול תוכנית מדגסקר. לא הייתי מייחד כאן את הדיבור עליה אלמלא רצה הנאשם להיבנות מתוכנית זאת ולהצביע אף עליה כעל ניסיונו האישי לחפש פתרון חיובי כביכול לבעיה היהודית ולהעניק כפי שהתבטא קרקע תחת רגלי היהודים. עוד בווינה, כפי שנוכחנו ממסמך, נשקלו הדברים במשרדו. כבר אז הוא תכנן למעשה השמדה על ידי הגירה למדגסקר. מותר להאמין שהשטירמר ולא מקור אחר שימש השראה לתוכנית זאת. עיינתי אגב בספרו של אדולף בן ולא מצאתי זכר לרעיון מדגסקר. ויש לזכור כי עלינו לדון את איישמן המתכנן את מאגר היהודים במדגסקר לא לאור מה שאירע אחר כך, לא לאור אפשרות ההשמדה הפיזית אשר טרם דנו בה אותה שעה, אלא לאור המציאות שלפני המלחמה ולפני צו ההשמדה הפיזית. התוכנית נתגבשה בסוף בתוך המלחמה. איישמן הודה כי היא עובדה והועברה על ידי מחלקתו לאחר התייעצויות ודיונים עם גורמים אחרים. לפיה צריך היה לעקור את התושבים המקומיים של מדגסקר כ4 מיליון נפש, להוציאם ולגרשם משם, ליישב במקומם את היהודים באותו אי, אשר מעלתו העיקרית לפי מה שנאמר במפורש שייאסר על יושביו לבוא בכל מגע ואף קשר מסחרי עם אומות אחרות. שם יחיו תחת פיקוח הגסטאפו ולעולם לא ישיגו כל עצמאות. כל שנה תכננו לזרוק לשם 1,000,000 יהודים. המעיין בתוכנית זוועות זו שממנו יצאה יווכח כי עיקרה להשתלט על היהודים, להשליכם מאירופה ולהעבירם לארץ גזירה. ארץ בה יהיו מבודדים מן העולם. אם יצליחו היהודים להישאר שם בחיים או לא, זה לא היה גורם, לכך נתן איישמן את דעתו. הוא נחקר על התוכנית.
ובית המשפט ימצא תגובותיו לגביה. מבחינת אכזריותה וחוסר התחשבותה בחיי אנוש, היותה חדורה איבה ליהדות, ערוכה תוך הפקרה גמורה של בני מדגסקר תושבי האי עצמם ושל היהודים הנועדים לשילוח לשם, אין היא טובה הרבה מתוכנית השמדה ממש. מי שמסוגל לחבר תוכנית כזאת, להמליץ ולהיאבק עליה, לא היה לו קשה ביותר לעבור לשלב הבא של הקנוניה הנפשעת. אך חוצפה ועזות מצח הם להזכיר את הקנוניה הזאת בנשימה אחת עם הרצל ועם התנועה הציונית. ייתכן שחרה לו לאיישמן כי תוכניותיו לא נתקבלו, ייתכן שציפה כי שוב ייקשר שמו כשם שנקשר בישיבת המיניסטרים מ-12 לנובמבר 38 בפתרון המעשי לסלק את היהודים, כאשר נציונל סוציאליסט ותיק צריך כידוע לשאוף ולעשות. אולי שישה עצמו בנפשו כי אם תבוצע תוכניתו יהיה הוא ולא היידריש הקומיסר העליון לענייני היהודים. מכל מקום, במקום מדגסקר באה תוכנית ההשמדה. איישמן מודה כי ידע עליה עוד בשלביה הראשונים, בקיץ 41, וכי היה לו חלק פעיל בהגשמתה. הוא ניסה כאמור לשכנע את בית המשפט בכל עוז כי רק בלית ברירה וללא יכולת להשתחרר עסק במלאכה זו. ואף כי כפי שאמרתי, מבחינת הרשעתו בדין אין נפקא מינה אם רוצח פועל מתוך חדווה של תאוות דמים או מתוך פסימיזם, כפי שהגדיר איישמן את מצבו הנפשי לגבי תוכנית הפתרון הסופי. אך מבחינת הערכת האיש, שיקול עדותו, הערכת הדמות שניסה לצייר מעצמו, ההבנת מחנה עוזריו ועוזרי עוזריו שעסקו במלאכת הדמים, יש חשיבות גם לבירור זה. האמת נשמעה מפיו, והיא עולה מקטע מסוים מדברי זסן אשר פעמיים נשאל עליו. ואלה הדברים. כך איישמן לזסן: וכך היה זה עם היהודים, כשקיבלתי אז את הפקודה מבלי להיות מוכן לכך, ממש כתינוק, לפעול נגד אורחו של העם המארח, חשבתי לי את מחשבותיי בליבי. וכשהגעתי להכרה בצורך, ביצעתי זאת באותה קנאות, אשר אדם היה מצפה מעצמו בתור נציונל סוציאליסט ותיק, ואשר גם ציפו ללא ספק הממונים מן האדם אשר נתמנה לכך, וללא ספק ראו בי את האדם המתאים. וזאת אומר אני כיום, בשנת 1957, לרעתי שלי. הייתי יכול גם לעשות את הדברים פשוטים יותר. הייתי יכול לומר, הייתה זאת פקודה שהיה עליי למלא אחריה עקב שבועת האמונים שלי. ובכלל שהיו לי מחסומי עיניים כמו לסוס. לא. אלו הן שטויות זולות.
זה תירוץ קל, אשר אינני יכול להיות אחראי לו בפני המוסר הפנימי שלי. אם כן, עליי להכריז בבירור שהשתדלתי, לאחר שביצעתי את הפקודות הראשונות באופן עיוור ובלי לחשוב, השתדלתי לאחר מכן להיכנס לתוכו של העניין. כי הגורל הקנה לי אופק רוחני אשר הכשיר אותי מן הסתם לכך. עד כאן. כששאלתיו לראשונה אם אמר את הדברים הללו, הכחיש בתוקף, ואמר כי לא ייתכן כלל שיאמר זאת, ומן הסתם יש כאן שיבושים וזיופים. אולם גם סנגורו קרא באוזניו קטע מדברי זאסן, קטע הקודם ממש לדברים הללו, ובחקירה החוזרת ענה הנאשם כי אומנם אמר את הדברים כפי שהם רשומים שם, וכי אומנם נכונים הם. ולאחר שאלות בית המשפט, ברשות בית המשפט, חזרתי לשאלו בדבר המשך המובאה. בית המשפט ימצא תגובתו בעמודים 16-17 בישיבה 107. הנאשם קרא תחילה את הדברים הבאים הרשומים מפיו. אני מצטט: אולם אני מסוג בני האדם החושבים מחשבות. אני יכול לעשות עבודה בצורה עיוורת, ואז אני עושה אותה ללא חדווה. אבל כשאני מכיר בצורך ובטעם בה, או אז אני עושה את העבודה בחדווה ובמעוף. הוא ענה בחקירה כי אומנם אמר זאת, וגם אמת אמר, אלא שהדברים מוסבים לעבודתו בווינה. ואז ביקשתיו לקרוא המשכם של הדברים, אותם דברים ממש בהם כפר לחלוטין בחקירה הנגדית. היה זה בהמשך למובאה שהסנגור קרא באוזניו ושהודה בה. הפעם הודה גם לשאלותיי כי אמר את הדברים, וכי אף הם נכונים, אלא שאף זה מוסב לטענתו לתקופת עבודתו הראשונה. אולם כשהוסיף ונשאל מי הוא העם האורח שעליו לפעול נגדו, השיב היהודים, והודה כי המארח שצריך לשחררו מן היהודים אירופה היא. השלכת יהודים מאירופה, זאת עשה אדולף איישמן לפי דברי עצמו בחדווה ובמעוף. היש צורך והוכחות נוספות למצבו הנפשי? לרצונו, להזדהותו המלאה עם המשימה? ודי לעיין במובאה כולה בכתב זאסן, כפי שנקראה באוזניו לראשונה, ומיד מתברר כי כוונת הדברים כולם היא דווקא לתקופה בה עסק בהשמדה הכללית. בית המשפט יועיל לעיין במובאה, היא נמצאת בפרוטוקול. איישמן נראה לממונים שלו כאדם המתאים, לא באופן עיוור, לא בלי לחשוב מחשבות, מתוך רצון ומסירות נפש פעל. ולאחר חקירה הודה בנכונותה של מובאה אחרת מאותם כתבים. אני מצטט:
אני לא הייתי מקבל פקודות רגיל. אילו הייתי כזה הייתי מטומטם. אני חשבתי ביחד עם הביצוע. הרי הייתי אידיאליסט. עד כאן. גם השטן טוען לאידיאליזם. רודולף הס כותב באוטוביוגרפיה שלו כי ניסה לא אחת לתהות על קנקנו של איישמן ולברר את מהותו הנפשית. לדבריו גילה איישמן קנאות קיצונית להשמדת כל יהודי, והוא שכנע את הס, את מפקד אושוויץ, שכל פשרה תתנקם בעתיד. הס, הרוצח הישיר של המיליונים, מעיד על עצמו כי שיחותיו עם איישמן נתנו לו עידוד נפשי להמשיך בעבודה האיומה ועזרו לו להתגבר על ספקות ופקפוקים. השניים היו ידידים. איישמן הודה בכך בבית המשפט. הוא הוסיף והודה בחקירה הנגדית כי הס היה סמל הדייקנות והקפדנות, שלא הייתה לו כל סיבה לשקר, להפחית מאשמת אחרים ולגוללה על איישמן. בהתלהבות מופחתת שיש יחסה בוודאי לכך כי הדברים נאמרו הפעם באוזני חוקר ישראלי, אמר איישמן בחקירתו על ידי הפקד לס בתגובה לדברי ויסליצני שהאשים אותו, את איישמן אישית, באופן מכריע באסון יהדות אירופה. הוא אמר כדברים הבאים: תף 37 עמוד 2525. אני שייך לאותו סוג אנשים, כפי שהודעתי כבר פעם, שלא אמרו ב-1945 או אומרים אף היום תמיד הייתי נגד זה, והרוצים על ידי תירוץ זול כזה להיחלץ מעניבת החנק. זה לא יהיה נכון. לא היו לי מחשבות כאלה. עניין כזה גם אינו נאה. אין אני יכול לומר כיום להצדקתי שתמיד הייתי נגד זה. קיבלנו איפה מפי איישמן עצמו, גם בחקירה בארץ, הודעה שלא הייתה לו התנגדות נפשית למילוי תפקידו, ולזסן הוסיף כי עשה את הדברים האיומים מתוך חדווה וסיפוק. אך אלמלא הודעותיו אלה, ולולא היו לנו הוכחות למכביר ליחסו וגישתו הקנאיים לביצוע משימתו, ואילו רק זאת ידענו עליו, כי הוא נתמנה לתפקיד מנהל המחלקה היהודית בגסטאפו לאחר שהיידריש הכין בספטמבר 39 את היהדות לטבח, ולאחר שהיידריש בוודאי ידע מה יהיה תפקידו של מנהל אותה מחלקה. בעל כורחנו נאמר כי היידריש בירר לו את האיש הנכון. וזאת עלינו לזכור. בתוכנית חלוקת הסמכויות של ה-RSA הוא היה מנהל המחלקה היחידי שחלש על מכלול ענייני היהודים.
לשווא תחפשו בין מחלקות הביצוע של היידריש וקלטנברונר מחלקה דומה לה בהיקפה ותיאורה. יודן-אנגלגנהייט. העניינים היהודיים. במה עסקו ברייך השלישי מאז המלחמה ואילך כשטיפלו ביהודים? מה היו היודן-אנגלגנהייטן שלהם? אנחנו יודעים. בכיליונם והשמדתם של היהודים עסקו. לפיכך אני אומר כאילו ידענו עליו רק זאת, כי הוא היה איש הגסטאפו לענייני היהודים, כי הייתה ההשמדה הגדולה וכי הגסטאפו טיפלה בה, ובלי כל הוכחות נוספות לחלקו בפשע הייתה נוצרת פרזומפציה רבת משקל כי ידו במרכז המעל. אך אנחנו יודעים עליו יותר, הרבה יותר. אנחנו יודעים למשל כי הוא נשאר בתפקיד זה במרכז העצבים של הפתרון הסופי במשך 5 שנים. לא הועבר ולא הוחלף. וכי הייתה זאת מלאכה רצופת מאבק, יזמה ותחבולות, שדרשה קשיחות ונוקשות ותחבולות עליונים. האם לא ברור לחלוטין כי הממונים עליו ראו בו דווקא את האיש המתאים במקום הנכון? האם לא ברור כאילו השמיע אפילו פקפוק מוסרי או אישי לגבי התפקיד שניתן לו? מן ההכרח היה להחליפו? גם תוך ניצול האמצעים הטכנולוגיים שגרמניה הנאצית העמידה לרשות אייכמן במלאכת ההשמדה, הייתה זו מלאכת תופת אדירה להביא לכיליונם של מיליונים, להפעיל מנגנונים עצומים, להשיג אמצעים, אנשים, מכשירי ביצוע, וכל אלה בתנאים של מלחמה טוטלית, תוך המצאת תחבולות עורמה ודרכים. אך יש גם ראיות למכביר שהוא פעל בקנאות וללא לאות להשגת מטרתו. מטרתו הייתה כיליון היהדות. הוא האמין כי הפגיעה ביהודי אירופה תפצע פצעי מוות את היהדות כולה, כמו שהתבטא בפני ויסליצני. אני מצטט: מקור הכוח הביולוגי של העם היהודי היה ביהדות פולין. הם הושמדו עד האיש האחרון. ממכה זו לא תתאושש עוד היהדות. זה נרשם כי נאמר מפיו של אייכמן בקיץ 44 בבודפשט. לשברון ליבה של האומה היהודית, אשר פצעה יהיה שותת דם לדורות, ולדיראון עולם למרצחים, ולחרפת הדור שעמד מנגד, לא נע ולא זע בהירצח עם, אמנם נעשה הדבר. לפחות 6 מיליונים של יהודים הושמדו ואינם. כך העיד פרופסור סלו ברון לאחר שבדק את כל המקורות ההיסטוריים. הוא אף ניתח ניתוח היסטורי וסוציאלי את מהותם של הקיבוצים היהודים שנכרתו מארץ החיים, ומסקנתו: הם היו לב האומה. עצת האימים להשמיד את אלה ועל ידי כך להביא לכיליון היהדות כולה לא הייתה נטולת יסוד.
הם נתכוונו להשמדת העם עד גמירה. למספר זה של קורבנות יש גם ראיות אחרות. עדותו של גרל במשפט זה מאשרת את האמור בתצהירו. איישמן התוודה בפני גרל בהונגריה כ6 מיליון קורבנות יהודים על מצפונו. אותו מספר של 6 מיליון יהודים שחוסלו שמע גם הטל מפיו של איישמן. והוא עצמו מצטט את דברי עצמו בהודעתו במשטרה ומספר כי על סף המפלה דיבר באוזני קציניו. הוא אומר כי על 5 מיליון יהודים דיבר, ולאחר מכן הוסיף ואמר, אני מצטט אותו מתו 37, אין אני סטטיסטיקאי, חישבתי הדברים בקווים גסים ואמרתי בליבי כי 6 מיליון בערך נהרגו. אם לצרף את מספרי המושמדים על ידי האיינזצגרופן, את מספרי הקורבנות של מחנות המוות, ובכלל זה של אושוויץ על פי עדויות הס ועל פי הדוחות הפולניים, אנו מגיעים למספר גדול הרבה יותר. תשובה לשאלות בית המשפט אמר איישמן כי ב-1944 בקשר לעסקה המפורסמת דם תמורת סחורה, נראה לו שנותרו בחיים מכל יהדות אירופה בין 800,000 עד 1.5 מיליון יהודים. בניתוח המספרים זה מביא לתוצאה העולה בהרבה על 6 מיליון קורבנות. אף המחתרת היהודית בפולין, בקרוז קול ממעמקים, הגיעה בשנת 1944, דהיינו לפני השמדת יהדות הונגריה ולפני חיסול 100,000 נוספים שנותרו עוד לפליטה, למספר של 5 מיליון טבוחי רצח. אגב, אני חושב שאין לנו תרגום של הקרוז הזה עד עכשיו. אולי אדוני ירשום לעצמו, אם אינני טועה. תס 256. זהו איפה קציר הדמים שאין דומה לו בהיקף ובאכזריות ובדרכי ביצוע בכל ימי אנוש עלי ארץ. ועתה לא נותר אלא לקבוע את מקומו המדויק של אדולף איישמן באותה תמונת הזוועות. מה היה? מעין דיקטפון משוכלל, אמנם כזה הפועל בלב שלם ובנפש חפצה, אבל בכל זאת רק צינור ביניים, מתוכו שמעו הממונים עליו את תמציות התיקים ולתוכו הכתיבו הוראות, כפי שהוא אומר, או עמוד תווך במפעל הרצח. הגנתו של איישמן בעניין זה סותרת את עצמה, סותרת את דבריו במקומות אחרים, עומדת בניגוד גמור לכל חומר הראיות ובניגוד לכל אפשרות של מבנה מנגנון צבאי או משטרתי. התרשימים שהכין היו כולם מכוונים להצניע, לצמק ולהמעיט את דמותה של המחלקה 4B4 עד כדי צמצומה לממדים של נקודה מיקרוסקופית שכמעט אינה נגלית לעין. ובמקומה באו קורי עכביש סבוכים של קווים, חיצים, נתיבי פיקוד ודרכי השפעה. תרשימים שאינם עומדים אפילו בפני ביקורת שטחית. אין מערך פיקודי בעולם
שיכול היה לפעול בדרך שתיארה אדולף איישמן. וזאת עלינו להגיד על הנאצים. הם לא היו בלתי יעילים. בכדי לנער מעצמו ולגולל על אחרים את האשמה הנוראה, הוא משפיל עצמו. הוא אומר כי מעולם לא נזקק לכוח הפיקוד שהיה לו כקצין בכיר, ואף לא לסמכויות שעמדו לו כראש מחלקה, ובכדי ללכת עד הסוף בדרך האבסורדית, הוא טוען כי מעולם אף לא המליץ המלצה בפני הממונים עליו, בכל עניין, קטון או גדול, ואף לא נדרש לעשות כן. בין שזה נגע לשילוח מאות אלפי יהודים מארץ מסוימת אל המוות, ובין שהיה זה עניין של בקשתו של איש בודד לשלוח חבילה לקרוביו המגורשים, לגנרל גוברנמן או לצרפת של וישי. על כל אלה החליטו הממונים עליו. והוא רק ביצע את אשר נדרש ממנו. בזה רוצה איישמן לשכנע אתכם, כבוד השופטים. כי הוא מסכן, רדוף גורל, שמזלו הרע גרם לו להיתפס בין גלגלי מכונת הרצח. הוא אינו מכחיש כי מכונה כזאת הייתה קיימת, כי היא פעלה, כי היא ביצעה את הדברים. אך הוא חוזר ורוחץ בניקיון כפיו. אני לא עשיתי. האחרים עשו, ובדין באו הללו על עונשם החמור, שכן נותני פקודות היו, ומרצון עשו את אשר עשו. אך במערכת המשטר הנאצי, הבנוי על עיקרון המנהיגות, היה נותן פקודות עליון אחד ואחד בלבד. זה היה אדולף היטלר. כל אלה שעמדו תחתיו בסולם הפיקוד היו מקבלים פקודותיו ומעבירים אותן לדרגות הנמוכות יותר. כל בעל דרגה בהיררכיה הנאצית היה מקבל פקודות ונותן פקודות כאחד. וסליצני מעיד שרעיון ההשמדה במזרח נוצר במוחותיהם של איישמן וגלובוצניק, כפי שאיישמן התוודה בפני רעו ב-1944. מהם הועבר הרעיון להימלר, ואליהם חזר, הפעם בצורת פקודת הפיהרר. אין לי ספק שאיישמן לא נתן את הפקודה הראשונה, הכוללת על השמדת היהודים. כמו שאין לי ספק שראש המטה של הצבא הגרמני לא מיזמתו פקד על כניסת גרמניה למלחמת העולם השנייה. כזו כן זו הגיעו הפקודות מאדולף היטלר, ועברו דרך כל שלבי הביניים עד אחרון ממלאי התפקידים. לאיישמן היה אפוא לפי הודעת עצמו מקום בשרשרת זאת, שכן הסדיר וערך לדבריו את הובלת היהודים אל המחנות בידיעה גמורה כי שם יושמדו. כבר בכך מודה איישמן בחלקו לפשעים המפורטים בששת פרטי האישום הראשונים. ולשם ביסוס הרשעה בלבד,
לפי פרטים אלה מספיקה הודעתו זאת. אך האומנם היה זה כל חלקו בפשע הגדול? מול גרסת הנקודה המיקרוסקופית שאין לה סמוכין אלא בהבל פיו, וכשהוא טוען ביחד עם זאת כי לפי אמונתו מותר לנאשם לשקר להגנתו, עומדת חומת הראיות בעל פה ובכתב שהוגשו על ידינו. תעודות מתקופת המלחמה גופה, עדויות שניתנו במשפטיהם של פושעי המלחמה, ראיות שהובאו על ידי הסנגוריה במשפט זה, ועדים שנחקרו מטעם הנאשם עצמו. כל אלה מצביעים בבירור עליו כעל עמוד תיכון בביצוע מעשי האימים, ואין לו להגנתו ולהגנת גרסתו אלא דברו הוא. אולי משום כך שקט כל כך להרבות בדברים, להגיד משהו על כל דבר, להתחזות כמתרץ כל בעיה באיזו דרך שהיא, ותהיה אפילו אבסורדית לחלוטין וסותרת את מה שאמר לפני כן ואת מה שהוא עתיד לומר לאחר מכן. מאמצו העליון בחקירה היה לא להישאר דומם וחסר מענה מול שאלה איזו שהיא, כי דברו הוא משענתו היחידה, כי כל השאר נגדו, הראיות שלנו והראיות שלו. משום כך חרט כל כך כשהוטח בפניו מסמך זסן, כי שם דיבר איישמן על איישמן ושם לעל את הדברים אשר הוא ניסה להציג בבית המשפט. משום כך טען שבמסמך זה מנסים לתגן אותי, כפי שהתבטא. יצא מכליו ואמר שלא יענה עוד על שאלות. אומר מיד כי החלקים שהוגשו לבית המשפט במסמך זסן, אף המסמך כולו אילו נתקבל, לא היו דרושים כדי לבסס הרשעת איישמן. וידנו הוכחות למכביר, בלי שאיישמן ירשיע עצמו במופיו. ואין התביעה הכללית מחפשת לבסס הרשעתה מדברי הנאשם עצמו. אך הקטעים שנתקבלו דרושים היו כדי לקעקע עד תום את גרסתו האבסורדית בלאו הכי, וכדי להשמיד מתחתיו אפילו את דברו הוא, התלוי בין כה על בלימה, והנוגד את כל הראיות שבעל פה ובכתב. קטעים בהם הרבה לטפל בתיקונים בכתב ידו מוכיחים ללא שיעור של ספק כי בפני בית המשפט עומד לא רק מרצח מגואל בדם של מיליונים, אלא גם שקרן מעורר בחילה, המוכן מדי פעם כשנלחץ הוא ביותר אל קיר הראיות לעשות ג'סטה תיאטרלית ולהשמיע דבר שפתיים ריק, כי אמנם חף הוא מפשע, אך מוכן לקבל על עצמו כל אישום ובלבד לא להיראות בדי. איישמן עצמו מספר בהודעתו במשטרה כי בנוכחות מילדנר נפגש עם העיתונאי זסן וביחד בחנו וניתחו את בעיות ההשמדה. בתשובה לשאלות בחקירה הנגדית אמר כי את השיחות עם זסן ניהל בכדי להעמיד הדברים על אמיתותם, וכי דברי אמת אמר לו.
הוא הודה כי תיקן בשקט ובשלווה ובמצב מפוקח לגמרי. מאות תיקונים באותו כתב יד. ודווקא השיבושים הקלים בתדפיס שנשארו שם, כגון שיבושי השמות, קרומייד במקום קרומייד וכדומה, בהם לא טיפל על פי רוב. מעידים שהייתה זאת הטיוטה הראשונה, הגולמית, של הדברים כפי שיצאו מפיו, ותוקנו על ידו במקומות העיקריים בגוף התדפיס, שצריך היה לשמש יסוד לספר אשר הללו רצו לכתוב. אמיתותו של כתב יד זסן מוכחת ממכלול הראיות. הקורא את זסן מקבל אישור מלא למאות המסמכים, לעדויות ויסליצני והס, לדמות אחוזת הדיבוק להשמדת יהודים. וכפי שהדברים נרשמו מפיו, ניכר כי מפיו יצאו הביטויים השונים של השגת תנורים בבני אדם. שליטנפארן, שפירושו כפי שנאמר לנו בניב שלו לסדר בני אדם. שיטות השמדה אלגנטיות וכיוצא באלה מזהים את תביעות לשונו. האוזנר, אדוני טוען שאנחנו יכולים לחזור בנו מהחלטתנו בעניין זה? לא, אדוני. אני מבקש גם רק זאת, להאמין כי גם שאר הדברים אשר השמעתי באוזני הנאשם ושלא היו בהם די תיקונים כדי שאבקש אותו לזהות את הקטעים כמתוקנים על ידו, אומנם על ידו נאמרו ואומנם נכונים הם על אף הכחשתו המילולית. אף כי לגבי תפקידו ומעמדו, כוחו וסמכויותיו, יספיקו לחלוטין אותם הקטעים שבית המשפט לבסוף קיבל לשם הערכת עדותו של הנאשם. בסיכומו של דבר, מבחינת הבירור הכולל, מבחינת חלקו במערכת ההשמדה, לא מפי כתב זסן אנו חיים. מבחינת החתמתו של איישמן כשקרן, יש ערך לקטעים אלה. אני מבקש את בית המשפט לבחנם, ליתן דעתו עליהם ולקבלם כאמיתיים. אך גם בלעדיהם ניצבת בפני הנאשם שורת ראיות המתארות מעמדו במפעל ההשמדה והסוגרת בפניו לחלוטין את דרך הנסיגה למאורה המיקרוסקופית שרצה לחפור לעצמו בדבריו. הטל, מפקד אגף במשרד 6 של ה-RSA, מעיד על איישמן כי איישמן היה מיופה הכוח של ה-RSA ושל הימלר למאסר יהודי אירופה ולהעברתם לגרמניה. בהמשך דבריו מדבר הטל על כך כי העברה זו נסתיימה בהשמדת היהודים. הטל לא חזר בו מדבריו בחקירתו כעד. הוא אמר כי ענייני היהודים היו בטיפולו הבלעדי של איישמן, והוסיף וכינה אותו בשם האקספדיטור הגדול של המוות. בהצהרותיו של ויסליצני מתוארות פעולותיו של איישמן בפרוטרוט על ידי מי שהיה פעם ממונה על הנאשם ואחר כך שירת תחתיו. שניים חיו בידידות ופעלו יחד. ויסליצני עצמו הודה בעבירות רבות ושונות.
ויש להניח כי ידע את הצפוי לו עליהן בפני בית הדין בצ'כוסלובקיה. הצהרותיו תואמות את כל הידוע לנו מן המסמכים הרבים אשר בוודאי לא היו לנגד עיניו של ויסליצני כשמסר עדותו וכתב תצהיריו. ויסליצני הצהיר כי בידי איישמן היה ביצוע ההוראה להשמדת העם היהודי. הוא חזר על דברים אלה בנירנברג והעיד כי ראה בידי איישמן הוראה בכתב מהימלר בה הסתמך האחרון על פקודת הפירר להשמיד את היהודים. ובאותו מכתב נאמר, כך מוסיף ויסליצני, כי המשימה הוטלה על ראש משטרת הביטחון וההסדה ועל מפקד מחנות הריכוז. ויסליצני מוסיף, איישמן אמר לי כי הוא נצטווה אישית לבצע את ההוראה במסגרת ה-RSA וכי קיבל לשם כך את סמכויות ראש משטרת הביטחון וההסדה. דבר זה תואם לחלוטין את הודעותיו, תרשמותיו ועדותו של הס. שניים אלה, ויסליצני והס, השמיעו דבריהם בנפרד, ובוודאי לא יכלו לתאם הדברים האחד עם חברו. הס היה איש מחנות הריכוז, והוא העיד כי הימלר הודיעו שאיישמן יבוא אליו לשוחח על פרטי ההשמדה ולעשות באושוויץ את ההסדרים הדרושים. ויסליצני והס מצביעים שניהם על שתי חוליות היסוד. ה-RSA הפועל בנידון על ידי איישמן ופיקוח מחנות הריכוז לפני שהוקם המשרד הראשי למשק ולמנהל הפועל על ידי הס, המהווים יחדיו את צירי הביצוע של ההשמדה הגדולה. ויסליצני והס אף מתארים את דבקותו של איישמן במשימה. ויסליצני מתאר את פועלו, את יחסו לעוזריו, את ידידותו עם קראוס, אותו קראוס שעל המלצתו כבר דיברתי, על עמדת הכוח העצומה שלו, על הפעלת תוכנית ההשמדה ועל חלקו האישי המכריע. עם זאת מתאר ויסליצני את פחדנותו של איישמן ואת רצונו להיות תמיד מכוסה על ידי הוראה. משהו על תשוקת הכיסוי הזאת קיבלנו מפי הנאשם עצמו בהודעתו במשטרה כאשר נידונה בעיית שיחותיו עם הממונים עליו, והוא אמר בין השאר, כן, זה לצורך הכיסוי. כל התיק מקבל כיסוי על ידי כך שאיזה ממונה מצווה. אז אני הנני רק הכלי המבצע. שהרי בין כה הייתי רק הכלי המבצע. נחזור לעניין המעמד. רודולף הס מתאר את לחצו של איישמן על ביצוע השמדה, מתאים את המאבק שהוא ניהל ללא לאות בכדי להגיע מהר ככל האפשר למטרה. איישמן לא רצה להתחשב בכל קושי, התנגד באופן נמרץ להצבת יהודים לעבודה כי זה יסכן את המטרה הסופית. ומטרת חייו של איישמן, מסיים הס ואומר, הפתרון הסופי. האם לא מציצה כאן דמותו של הנאשם ממסמכי זסן? הנה דברו. וזה קטע שהוגש.
בהולנד נעו תחילה הגלגלים, כך שהיה פשוט נהדר. אחר כך צצו קשיים. אי אפשר לתאר כמה שזה היה קשה, עד שסוף סוף אפשר היה להניע שוב רכבת אחת. זאת אפשר היה לראות בכל המדינות. הוציאו 10,000. אחר כך צריך היה להיאבק. אחר כך שוב הגיע משלוח של 10 או 15,000. אחר כך צריך היה שוב לעמוד במאבק, עד שהפשירו שוב חלק. וכך זה הלך. עד כאן. הנה מאבקו של איישמן. פרנק מושל פולין רוצה להשאיר מספר יהודים לעבודה. התעשייה הגרמנית רוצה להשאיר מספר יהודים. בהולנד זקוקים למומחים יהודים. תעשיית החימוש תובעת פועלים. מנהל הרכבות אינו נותן כלי רכב. המשרד הראשי למנהל ומשק רוצה בסלקציות כדי לרתום את הבריאים לעבודת העבדים. ואיישמן בשלו. הוא צריך לעמוד במאבק עיקש עם הכל ועם כולם כדי להגשים את המשימה. וכפי שאמר לזאסן, אפילו את אנשיו הוא צריך היה לשכנע מדי פעם מחדש. אף כלפי נציג הצלב האדום הבינלאומי הוא הופיע בשלהי המלחמה כאיש המרכזי המטפל בכל ענייני היהודים. הוא מתואר בדין וחשבון רשמי של מוסד זה כמומחה בכל שאלות היהודים, כממלא תפקיד ראשון במעלה במחנות הריכוז של לובלין ואושוויץ, כמיופה כוח הישיר של הרייכספירר אס לכל ענייני היהודים. על פי הגדרתו של איש הצלב האדום הבינלאומי, נישא שמו של איישמן על כל שפתיים כאחראי למפעל ההשמדה. כבר באוקטובר 41 נקשר שמו על ידי האמיגרציה בלונדון ברצח יהודי גרמניה, כפי שנתפרסם בעיתון די צייטונג. את העובדה שהוא האיש המרכזי בהשמדה שמע אבא קובנר בווילנה ב-41 מפי איש הוורמאכט אנטון שמיט. צימרמן בקרקוב שמע זאת ב-42 מפי אנשי הגסטאפו. ודובינסקי שמע זאת בבוזין מאנשי מנהל המחנות ב-43. בתוך אירופה הדבויה ניסה... אולי אדוני ייתן לנו פה אסמכתה משפטית אם יש לו ביחס לשמועות האלה כן, ברצון כבודו. טענתנו היא כי כל אחת ואחת מן הראיות האלה לחוד. לא, אני מדבר עכשיו על הדברים שנאמרו לאחרונה, שהגיעו שמועות לאוזני כל אחד מן העדים האלה שאייכמן הוא האיש. כן. האם זה בכלל, אדוני ודאי יזכור שאני זוכר. הורדתי את השאלה עוד בשעת מתן העדויות. איזה ערך יש לזה בכלל? כבודו, כל אחת מן העדויות האלה כשהיא לעצמה אין לה באמת ערך. אפילו אם בית המשפט ישתמש בסמכויותיו לפי סעיף 15. מפני שאנחנו איננו יודעים מפי מי שמע שמיט או מפי מי שמע אותו איש גסטאפו או מפי מי שמע האדם אשר דיבר עם דוקטור דובינסקי. אבל כשכל זה מצטרף לתמונה אחת ומצביע בכיוון אחד, הרי כל זה יוצר תמונה שלמה. בחוץ לארץ, בלונדון, בפרסום רשמי, בפרסום גלוי, פומבי, די צייטונג, בתוך אירופה במחנות, במסמכי מיניסטריון החוץ הגרמני ומוסדות הרייך האחרים. טוב. כל זה ביחד, אני אומר, כל אחד ואחד
מצטרף למכלול ולתמונה ולשרשרת כוללת. וכל טיפה יש לה ערך משלה. יכול להיות שכל אחד זה רק טיפה קטנה. אבל טיפה מותרת, כשרה, יחד הם מצטרפים לכמות הכוללת. כשרה על פי הסעיף 15. על פי הסעיף 15, ודאי. ורק. אך ורק, על זה אין מחלוקת כמובן. האגדה על יליד ארץ ישראל היודע עברית ויידיש נשמעה בסוסנוביץ כפי ששמענו מפיה של הגברת מזיה. איישמן עצמו התלוצץ באוזני ויסליצני שהיהודים מאמינים לו כשהוא מספר להם סיפור כזה. זאת העדות של התא 133 עמוד 4. אפילו הידיעה שאיישמן צריך לבקר במרכז ההגירה הטילה עוד בשנת 1940 אימה ופחד, כפי שהעידה הגברת ולי צימת. ואז סידרו שאנשים יעמדו בתור לפני הבית כדי שיראה כביכול אנשים רבים מועמדים להגירה. הסופר הגרמני יוהאן קלאפר פנה אל איישמן בתחנונים בדצמבר 41 לבקש לבל תגורש אשתו היהודייה. מיניסטר הפנים עצמו צריך היה להתערב כדי שקלאפר יתקבל לרעיון עם איישמן. המשך הפגישה הטרגית ידוע. הסופר שם קץ לחייו ולחיי בני משפחתו. דוקטור גריבר פנה אליו בעניינים היהודים, ואף אשתו של גריבר בתחנונים אליו באה ולמשרדו שיסכים לשחרור בעלה ממחנות הריכוז. מפי העד דוקטור פרנס שמענו כי אנדרה ובקי בבודפסט תיארו אותו כאדם אשר בפועל הורה על כל מפעל ההשמדה בגרמניה. וכמה מרבי הנאצים הצביעו עליו, ואני מבקש לשים לב, עליו ולא על מילר. אף כי שניהם נעלמו מן העין, ושניהם יכלו לשמש שעירים לעזאזל, אילו באמת רק זאת ביקשו אותם עדים. כפי שקיבלנו מפיו של השופט מוסמנו, הצביע גרינג על איישמן כעל אחד מחמשת האנשים הראשיים האחראים להשמדה, בצד שמותיהם של היטלר, בורמן, גבלס, היידריש. גרינג הוסיף והדגיש את מעמדו של איישמן בקביעת הזמנים ובבחירת הארצות מהן תבוצע ההשמדה מדי פעם. ודבר זה הן משתלבו לחלוטין בראיות שהגשנו על הישיבות שלו עם המומחים לענייני היהודים, בהם נידונו בדיוק בעיות אלה, ובהם נקבע סדר הארצות והעדיפויות. דבריו של גרינג למוסמנו מקבלים סיוע מלא בסדרת מסמכים. קלטנברונר הצביע עליו, ריבנטרופ הצביע עליו. הנס פרנק, החוזר בתשובה כביכול בנירנברג, סיפר לשופט מוסמנו כי הימלר הפנהו אל איישמן בענייני יהודים, וכי הלך אליו ולא השיג דבר. הגנרל קולר סיפר למוסמנו כי איישמן עמד על כך שטייסים שבויים יהודים מצבאות בנות הברית יוצאו להורג. שלנברג סיפר למוסמנו כי איישמן פיקח גם על פעולות האיינזצגרופן
בכל הנוגע ליהודים, וכי ביקר במקום ההוצאה להורג. פרופסור גילברט, הפסיכולוג של בית המשפט הצבאי האמריקני בנירנברג, שמע אותם הדברים אשר מוסמנו העיד עליהם. אף הוא אמר כי גרינג הזכיר את איישמן בין האחראים העיקריים לביצוע ההשמדה, כי פול, מנהל המשרד למשק ולמנהל, כרך את איישמן וקלטנברונר כאחראים לפקודות ההשמדה. בית המשפט יזכור את עדותו של גילברט כי רודולף הס לא יכול היה כלל לתאר את רצח היהודים, לא בכתב ולא בעל פה, בלי לשזר את איישמן לכך. הוא כתב גם בנירנברג אוטוביוגרפיה, עוד לפני שכתבה בכלא הפולני, זאת שהוגשה לכם, בה תיאר את חלקו של הנאשם. וכאשר לפי משאלתו של גרינג נתבקש הס לתת הסבר טכני כיצד אפשר היה להשמיד 2.5 מיליון אנשים באושוויץ, אז במסמך בן עמוד וחצי כבר מכניס הס את אייכמן לתמונה. גילברט מנה את המסיבות החיצוניות בהן כתב ומסר הס את דבריו, המעידות כי היה שרוי במצב נפשי בו לא גילה כל נטייה להפחית מפשעו או לגולל אשמה על שכם מישהו אחר. הדברים יצאו ובקעו מפיו ללא זירוז או דרבון. ניכר כי דברי אמת היו. ויינה גאבו, מיניסטר הפנים ההונגרי בימי סלאשי, הצהיר כי הימלר הודיעו כי איישמן ביחד עם וינקלמן הם נציגיו בהונגריה. הוא אף תיאר באיזה חוצפה ותוקף נשען איישמן על סמכויותיו ותבע את הסגרת שארית יהודי הונגריה. יש שחר למחשבה כי כל אלה חברו עליו יחדיו בכל ארצות אירופה להטיל אשמה על פקיד היסעים קטן? מעדותו של גוסטף נוסקה, מרכז הדיווח של איינזאצגרופן, אנו יודעים כי לפי הוראה מיוחדת נשלחו דיווחי הרציחות של היהודים במיוחד אל איישמן. ועידת ואנזה, אשר לא השתתף בה אגב איש מפיקוד מחנות הריכוז או מהמשרד הראשי למשק ולמנהל, היא הוכחה מוחשית נוספת לחלקו של איישמן בסיוע למלאכת הדמים ולמקומו המרכזי בה. הרי בגוף הפרוטוקול נאמר במפורש כי המטפל המוסמך, הרפרנט של משרד הביטחון וההסדה, יפעל בעניינים אלה בשיתוף פעולה עם משרד החוץ. מי הוא אותו נציג מוסמך של משרד הביטחון הראשי של הרייך, אשר משתתפי ועידת ואנזה הטילו עליו את התפקיד? בחקירתו במשטרה אומר איישמן, אני האיש. היידריש במכתביו מאותו זמן ובאותו עניין מדבר בלשון זאת: איישמן הוא הנציג המוסמך שלי לעניינים אלה, וזה בהמשך לביצוע ועידת ואנזה. ופעם אחרת הוא כותב: איישמן הוא המטפל המוסמך. טענתו בבית המשפט כי הוא ישב באותה ועידה תוהה ובוהה כתינוק שנשבע, בצנעה לשם רישום פרוטוקול ולשם האפשרות לרחוץ כפיו בניקיון מחדש,
יכולה באמת רק לעורר גיחוך. הוא עצמו כתב בזיכרונותיו כי גם גינטר היה שם לעזור במלאכת הפרוטוקול. כעת הוא מנסה כמובן לסלק את גינטר משם בכל מחיר. אבל על מה דובר שם? על פעולתו העתידה דובר. ובעצם הן גם לא יכול להיות אחרת. בחקירתו לאחר שהתפתל כזכור בין כל משרדי הארץ מוכרח היה להודות, כפי שכבר אמרתי, כי מחלקתו היחידה ריכזה את מכלול ענייני יהודים. טבעי ומובן היה כי ראש המחלקה היהודית של המוסד מבצע ההשמדה יהיה גם המרכז בפועל והממונה על הגזרה המעשית. משום כך איישמן הוא הנציג המיוחד של היידריש לעניין מיוחד זה, כפי שהיידריש התבטא, והוא הוסיף להיות הנציג המיוחד של ראש הארץ גם בימי קלטנברונר, כפי שכונה במסמכים שונים, בין השאר במברקו של קלטנברונר עצמו, המצוי במסמכי דיסלדורף. איישמן חוזר וטוען בעקשנות, היו גם אחרים. ואומנם היו, ואין אני חולק על כך כלל, למאות ולאלפים היו, קטנים וגדולים, בעלי השפעה מפחות ומיותר. היו מיניסטריוני החוץ והפנים, המשפטים, הכספים, הרכבות. היו משרדים אחרים בתוך הארץ ובתוך כל מוסדות המדינה הנאצית, אשר כולם חברו יחדיו במעשה שטנים זה. אין להתעלם מכך, ואם הסנגור ביקש להדגיש ולהתאים את הדבר הזה, הרי מבחינתי הוא מתפרץ לדלת פתוחה. בלעדי שיתוף פעולה מלא לא יכול היה להתבצע קציר הדמים. אבל אין זה מפחית במאומה מאחריותו המרכזית של איישמן ומאשמתו הכבדה. בהמשך לוועידת ואנזה טיפל הרפרנט המוסמך בעניינים בכל הכיוונים. אירופה כולה נסרקה כפי שהוחלט. היהודים אותרו, סומנו ובודדו. החל הטיפול בענייני הסטריליזציה. בפולין החל מבצע השמדה אדיר אשר כוון מברלין. הוחל כבר בחיסול הגטאות, ובתוך זה חיסול גטו ורשה שמנה כ500,000 נפש. איישמן יודע כי בידינו מצויים מסמכי מיניסטריון החוץ הגרמני המשקפים פעולותיו לגבי נתיני חוץ בלבד, וכן יודע הוא כי רבבות תיקיו ומסמכיו ומסמכי הגסטאפו כולה אינם בידינו. יודע הוא זאת כי במו ידו שרפה. לפיכך יצר כאן את התיאוריה כאילו בתחומי הגנרל גוברנמן היה עליו לטפל בנתיני חוץ בלבד. וכמובן שאין לדבר שחר, שהרי בממשלתו של פרנק בגנרל גוברנמן ישב גם נציג מיניסטריון החוץ הגרמני, ולא היה כל צורך בטיפול מרכזי מגסטאפו ברלין בנתיני חוץ דווקא. אבל איישמן רוצה להקטין אחריותו ככל האפשר. לפיכך מתיימר הוא לתרץ את הכתבים בעניין חיסול גטו ורשה בעיסוק זה,
אך לא יכול היה להמחיש לעצמו, כפי שהתבטא בחקירה הנגדית, מה הקשר שלו להוצאת תעודות פטירה ליהודים בגטו ורשה, שנזכר באותו מסמך. וכשנשאל מדוע הוא צריך לצרף חתימתו לעניין הטיפול בגטו ורשה, לא הסביר. וכששאלתיו מדוע כתב כי המסיבות מצריכות בידוד שוכני אותו גטו, השיב כי אינו זוכר, וכי מן הסתם תכנן מישהו פעולות של עקירת אוכלוסין. ולשאלה מדוע כתב שהוא עומד להוציא הוראות נוספות בעניין גטו ורשה, השיב שהכוונה איננה אליו אלא למילר. ומדוע 4 מורה בדבר עובדים יהודים בחברת נפט בהרי הבסקידים, זאת אינו זוכרת. הוא ניסח את המכתב כפי שנצטווה. אך כל אלה הן תירוצי סרק. לאמיתו של דבר טיפל איישמן ביהודי הגנרל גוברנמנט כשם שטיפל ביהודי אירופה הכבושה כאשר הוחלט בוונס. ייתכן כי שם לא צריך היה להיאבק כל כך. בהמשך הדברים אצטט את מסמך פרנק, ואני מקווה שהוכיח כי הגסטאפו שלטה באזור זה לפחות עד אמצע 43 בכל ענייני היהודים, ולא נזקקה אף לפרנק. שם היו גם מבצעים טובים. אמון גט משמיד יהדות קרקוב ודרום מערב פולין, קצמן משמיד יהדות לבוב ודרום מזרח פולין, ועל כולם ראו אהובו גלובוצניק, אשר באזורו הוקמו מחנות ההשמדה והמוות. איישמן אומר כי הוא הביא לגלובוצניק זה פקודות שהוכתבו ונוסחו על ידי איישמן, ובהן אישור רטרואקטיבי להמתת 150,000 או 250,000 יהודים בכל פעם. הוא רוצה על כן שנאמין כי גלובוצניק השמיד מדעת עצמו כחצי או 3/4 מיליון נפש, ולאחר מעשה ביקש אישור לפעולה מצד היידריש ומילר. מובן שאין זה מתקבל כלל על הדעת. איישמן אומנם דאג לכך שתהיינה בידי גלובוצניק הפקודות הדרושות להשמדה, ובמידה שעבר גלובוצניק על המכסה, ייתכן ודאג גם להמציא לו את הכיסוי הפורמלי הרטרואקטיבי. יש לנו איזו הוכחה ספציפית על זה שידו הייתה במה שכונה אקציון ריינהרט? ספציפית אדוני, כלומר איישמן אקציון ריינהרט? כן. ישירה מתכוון כבודו? כן. לא, אין. אבל יש קונסטרוקציה אשר לדעתי עומדת במבחן ההיגיון ובמבחן המציאות. והקונסטרוקציה היא זאת: בוועידת ואנזה הוחלט שפעולות ההשמדה בגנרל גוברנמנט תנוהלנה על ידי ה-RSA. ולא זו בלבד שהוחלט כך, אלא כפי שאציין כשאגיע לאותו פרק, נציגו של פרנק אף ביקש שיעשו את הפעולה אצלו. זה בולר. דוקטור בילר, כן. בולר. איישמן הוא הרפרנט המוסמך, מזה אין מוצא. בזה הוא הודה במשטרה, את זה כותב היידריש. עכשיו, הוא מספר כאן סיפור כזה. שם בגנרל גוברנמנט זה נוהל איכשהו מעל לראשי. היה איזה הסדר בין הימלר לבין קריגר, והם איכשהו שלחו, אני אפילו לא ידעתי.
אז מדוע הוא מטפל בעניין נתיני חוץ? ומדוע מחלקתו מתעסקת בעניין הרי הבסקידים? ומדוע גלובוצניק מבקש מהיידריש ולא מקריגר את הפקודות בקשר להשמדת היהודים רטרואקטיביות או אחרת? ומדוע פרנק קובל מראה, כפי שאני אצטט מיומנו כל הזמן, אני אינני שולט כאן בגנרל גוברנמנט, אתם שולטים מברלין בעניינים האלה. ובמפורש הוא בא בטענות אל קריגר. והוא אומר, המבצע כולו מכוון מברלין. לי אין אפילו דריסת רגל במחנות ההשמדה. שם התחילה ההשמדה עוד לפני ועידת ואנזה, לא כן? היא התחילה בחלמנו לפני ועידת ואנזה. ויש לנו הוכחות ישירות שהוא קשור לחלמנו, מפני שיש עדות של רודולף הס, שהוא נסע לביקור בחלמנו, ובלובל הראה לו את מתקני חלמנו לפי הרשאה מאיישמן, כך הוא מעיד. הבנתי שחלמנו איננה בגנרל גוברנמנט. לא, חלמנו הייתה בוורטגאו, אבל חלמנו היא אחד ממחנות ההשמדה, בוודאי הקשורים בהשמדה של היהדות הפולנית, אם כי לא באקציון ריינהרט. אני חושב בעיקר יהדות לודז, לודז, לא? כן. שגם לודז היא והסביבה. הייתה בוורטגאו. בשטח המצורף. eingegliedert. eingegliedert. זה נחשב לחלק מהרייש, לא? חלק מהרייש. מכל מקום, גם אושוויץ נחשבה לחלק מהרייש. חלק מהרייש. גם אמצעי הטשטוש ושריפת המסמכים בידי הגסטאפו לא עזרו לטשטש לחלוטין את חלקו בפעולת הדמים בפולין. ומה אומרות ראיות הסנגוריה בעניין זה? עדותו של קרל היינץ הופמן הוגשה על ידי הסנגוריה. הופמן מעיד כאיש הארס שאיישמן היה האיש של המשרד הראשי לביטחון הרייך בכל העניינים היהודיים. שהיו לו נציגים מיוחדים אצל כל מפקדי משטרת הביטחון. וכי כל שילוח היהודים וגירושם נוהל על ידו. מרחיקה לכת הרבה יותר עדותו של מילדנר. גם תצהיר זה הוגש על ידי הסנגוריה. אנו לא יכולנו להגישו, כי לאור האמור בו ידענו שבית המשפט ידרוש ללא ספק מתן אפשרות לחקור את האיש. ובהיעדר ידיעה בדוקה על מקום הימצאו וכתובתו, לפי החשד אשר בידינו הוא בארגנטינה, לא יכולנו להגיש את המסמך. הסנגור מקבל כנראה את דברי מילדנר ללא חקירה נוספת שכן הגישה. ומה נאמר בתצהיר הזה? כי איישמן היה הרפרנט של הימלר ושל ראש משטרת הביטחון ושל ראש משרד 4 לכל ענייני היהודים. כי היה נציגו של הימלר בכל ענייני הגירושים למחנות ופינוים בכל המדינות השונות. שהיה איש הקשר עם כל המפקדים הבכירים של האס-אס והמשטרה בענייני היהודים. המצהיר הוא אותו מילדנר שאיישמן אמר עליו בהודעתו בעמוד 1757, היינו מאוד מיודדים. עדות זו מתקשרת עם המסמכים הידועים לנו, כגון ההוראה שנתן למפקד המשטרה והאס-אס הבכיר באגרם, עם ההוראה לאותם מפקדים למעצר היהודים נתיני ארגנטינה. מר האוזנר,
בעצם הגיעה השעה להפסיק. מה יש לאדוני לומר ביחס לסדר היום? אם בית המשפט ייתן לי עוד רבע שעה, אני אגיע לתחנה. אם בית המשפט רוצה, אני אפסיק פה. אנחנו מעדיפים להפסיק בנקודה זו. כתוב בעיני בית המשפט. אני כמובן באמצע ניתוח עדויות הסנגוריה על מעמדו בקשר, אבל... טוב, אין דבר. בבקשה. לא נורא, אנחנו נוכל לחדש את הקשר אחרי ההצבעה. תודה רבה. וכן נפסיק עכשיו הישיבה הבאה היום אחרי הצהריים בשעה 3:30. This building was originally designed as a theater. It has been rushed to completion in order to serve as the temporary courthouse in which the State of Israel will bring Adolf Eichmann to trial. The 15-year hunt was over. Adolf Eichmann, most elusive of the major Nazi war criminals, will be tried in what some people call the trial of the century. I am against the trial. Why? I don't feel one man can pay for the crime of killing 6 million Jews. Do you think it's a good idea to remind people of all these things again? The responsible persons are dead now. This doesn't do any good. More than 700 reporters and cameramen have come to Jerusalem. This is always a page one story. There will be 750 spectators in the auditorium, and the accused man will step into a cabin of bulletproof glass. אדולף אייכמן, אתה מודה שאתה שותף לרצח של מיליונים יהודים. Da blieb mir ja nichts anderes übrig, da musste ich gehorchen, was befohlen war. No one is now in doubt that Eichmann is going to have a fighting defense. זה חתמת אתה. Nein, das stimmt nicht. Das stimmt nicht. Sehen Sie hier, dass tatsächlich Gideon Hausner Eichmann packen kann? Sondern es ist ein ungewöhnlicher Angeklagter und man müsste eigentlich ungewöhnliche Methoden anwenden, um ihn irgendwie zu packen. Que tous ses comportements, que toute son attitude était normale. אתה Obersturmbannführer, או אתה כתבנית? On peut devenir Eichmann sans cesser pour autant d'être normal.